ערב טוב, שוב חיים שכאלה. על אף התארים הרבים שמכתירים את אורח תוכניתנו חיים שכאלה הערב, ידידיו, חבריו, גם בני משפחתו, מגדירים אותו בשתי מילים, קצין וג'נטלמן. ואני מתכוון למי שנולד בעין גנים שבפתח תקווה, עשה נערותו בנהלל, לחם במלחמת השחרור בפלוגת העמקים וחטיבת גולני, השתחרר מן הצבא וחזר למשקו בנהלל, כעבור 10 שנים שב והתגייס לצה"ל, לחיל השריון, והגיע לתפקיד הרם של מפקד גייסות השריון. עם שחרורו מן הצבא היה המנהל הכללי של רפאל, הרשות לפיתוח אמצעי לחימה, ואני מתכוון למי שבילדותו קרא לו אביו מוישלה. אמו וחבריו בשכונה קראו לו מומי, ואנו מכירים אותו בתור האלוף משה מוסא פלד. כאן באולפן יושבים לנו רבים לדרכו הארוכה של מוסא פלד. יושבת הרעיה דינקה לבית ליברמן, יושבת הבת הבכורה דורית אוברבוך, בני השלישייה שנולדו לדינקה ומוסא, תדער פלד, תמר פלד היום עמיד, וסמדר פלד היום לידאי, ולידם וסביבם הנכדים הרבים, החברים הרבים. יושב האח אברהם פלד והאחות ברוכה, היום בן חיים. יושבים עמנו חברי הילדות מעין גנים, מנהלל, לוחמים מימי מלחמת השחרור, חיילים ומפקדים ורעים לנשק מחיל השריון, מה שהפך לגייסות השריון. אנשי רפאל, הרשות לפיתוח אמצעי לחימה, אנשי משרד הביטחון בו משמש מוסא משה פלד, יועץ שר הביטחון לתעשיות ביטחוניות, חברים וידידים המלווים את מוסא פלד לאורך השנים. גם אם חצי מדינה יודעת על עריכת התוכנית, אנחנו מאוד מקווים שמוסא לא יודע. הזמנו אותו הערב לכאן בהפתעה, ואת ההפתעה מוסא פלד יצר בעצמו. הוא חשב שהגיע הזמן, חשב עם עוד כמה ידידים, שהגיע הזמן לעשות סרט על פעילות האוגדה במלחמת יום כיפור, אוגדה 146 שהוא פיקד עליה. יוסי פלד ארגן את האולפן הזה היום, הוא יושב בחדר ההפתעות כפי שאתם רואים. אנחנו נעמם את האורות לרגע ונקבל את מוסא פלד שיודע שהוא בא לעשות סרט על האוגדה, אבל הוא לא יודע שכאן באולפן יושבים חיילים מכל אוגדות חייו. מובלים שכמותכם. ערב טוב מוסא. וסיימתי את תפקידי. סיימתי את תפקידי לבלב אותך. אני מצפה לבית, הבאת בבית. בוא שב איתנו מוסא. בסדר, בסדר, בסדר. לאט לאט מוסא. איזה יופי, איזה יופי, כל החברים. יושב פה בחור אחד שאמר שאני האויב שלו, ואיך אני המלצתי עליו להיות תת-אלוף. אנא עדכן. ההזמנה הזאת, מוסא, מוכרת לך? היא כבר חצי שנה מסתובבת פה בארץ. לא, לא ידעתי על זה שום דבר. עד הרגע שנכנסתי לתוך האולם וראיתי אתכם, לא העליתי על דעתי שהולכת להיות פה תוכנית שכזאת. וכשהאישה אומרת לך בבית תלבש? החברים הכי טובים שלי, האנשים הכי קרובים אליי, שיקרו אותי, אתם מנובלים. דינקה, והיא לא מנובלת, תאמינו לי, היא לא מנובלת. אבל שקרנית? לא, היא גם לא שקרנית. אז כשאני מתלבש בבוקר, אז היא אומרת לי, שלשום היית לבוש כל כך יפה, תלבש את הדבר הזה. אני אומר לה, מה מיוחד הערב? מה היום? היא אמרה, עשה לי טובה. אז התלבשתי לפי רצונה, והייתי צריך לחשוד בדבר הזה. התקשרתי היום בטלפון לנהלל בשעות אחר הצהריים, דינקה לא בבית, תמר לא בבית, סמדר לא בבית, דורית לא בבית. הייתי צריך להבין מרובה. זה מדהים. אני באמת נרגש מאוד. מוסה פלג. בקיצור, יש לי לא רק חברים טובים, אלא יש לי גם חברים שיודעים לשקר אותי. לא, יש פה שניים, שלושה שלא דיברתי איתם לאחרונה, הם לא שיקרו אותי. יש פה בעצם כל מעגלי חיי. דבר ראשון, הטקס מחייב לקרוא לך אלוף משה פלד. לא, לא ידעו מי זה. לא ידעו מי זה? לא. לא מתיישב בפה גם. אנחנו נקרא לך לפי מה שאתה מבקש. פשוט מוסה. כשאני הייתי ילד, ואבא שלי היה פונה אליי בשם משה, אז ידעתי שאני בצרות. ועד עכשיו, כשמישהו פונה אליי ואומר לי, משה, הלו לייזר, אז אני מרגיש קור לאורך עמוד השדרה. מוסה בעצם הזמנה אותך לכאן לאולפן, לא לשבת ולטפוח על השכם, אלא באמצעותך, באמצעות האנשים שיושבים פה, לספר סיפור של דור, דור שלם, שחייו סובבו ועדיין סובבים סביב נושא הביטחון. עוד מטרם היווסדה של המדינה, ועד היום כשהמדינה חוגגת 50. אנחנו הרכבנו לערב זה במיוחד בשבילך, להקה מיוחדת מוותיקי להקות השריון, חלק היו בתקופתך, חלק היו כשאתה פיקדת והם היו במילואים, אבל המשיכו להופיע. השנים בוודאי עשו משהו לגברים, הבנות נשארו יפות כפי שהיו. הקולות אולי טיפה השתנו, הבנות כולן זמרות מקצועיות, שרות כמו אז. ותרשו לי להזמין את ותיקי להקת השריון, הראשונה המלחינה נורית הירש. חדווה מלר, חדווה מלר, מורה לפיתוח קול הייתה זמרת שלי. ריקי מנור, עד היום זמרת. שוקי פורר, עורך דין, איש עסקים, היה מנהל משרד המסחר והתעשייה. גבי ברלין, מורה לביולוגיה, איש עשירה בציבור. אפי וייס, אזרח קצין החינוך של המערך הטכנולוגי, הלוגיסטי, האסטרטגי. עזרא דגן, שחקן התיאטרון הקאמרי, פנטומימאי. הופיע בתפקיד מרכזי בסרטו של שפילברג, רשימת שינדלר, ומאיר רמז, איש ביטוח, בדרן מספר 1. הרוח הנושבת בגבי הבת, השרשרת מסתובבת בגרון בגדם, אז אומרים אנשי הצוות אפורי הפנים, כאן השריונים, כאן השריונים. החולות שהיו עזתים כבר חלפו ועברו נודדים, ומן הדיונות הנדלקות צרובים רק עפעפינו משמחת שבט צוות גם יחד, ביום גשם ורוח צורב ועולה וצומחת רעות גדולה של אדם ואדם, של אדם ומכונה, וחורקים שריוני הפלטה בזכותם שיניהם בעקבי הדרך. היה ראשון מאימא, כל הבסיס מחליש, מה שעובר בפנימה לא מעניין שום איש. איזה חרבון, חבר'ה ליצים, איזה מזל היום. אל אלוהים עוד 2.5 2.5 ובעבר רק יום. לא בגלל עיני התכלת התאהבתי דווקא בו, גם אינני מתפעלת מגובהו ומרוחבו. לא בגלל צחוקו הפרק הכובש כולל נשים, הסיבה ודאי אחרת, גם אם זה נשמע טיפשי. הוא פשוט שריונר, לא פחות ולא יותר, קצת נחמד, קצת נבזל, זה הכל, זהו זה. כשאספו עצים למדורה, החייל הביט בנערה, כשהייתה האש ליברה, הוא אמר לה את יפה נורא, הוא אמר לה את יפה נורא. כשבית ישמעאל סוף סוף נולד, והוא עלה בכל רחבי תבל, בתל אביב נולד, נולד תינוק נחמד, 9.5 קילו הוא שוקל. בן ציון שמן, בבטן יש לו בן, איך קוראים לו, הם קוראים לו בנצי השמן. תלמיד תיכון לומד מסכן היסטוריה, יומם ולילה, כן כן יומם ולילה, כן כן יומם ולילה. הוא בורח לשריון נחמד, מתברר בינתיים, מתברר שדי. השריון עשה היסטוריה, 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 השריון עשה היסטוריה, השריון עשה היסטוריה, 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 השריון עשה היסטוריה, הוא עוד יעשה שלום. כשאתה שומע את השירים האלה, לשירים היפים ביותר, אותם אני מכיר ויודע, וכמובן שזה עזר לגבש את היחידות ואת הרוח ואת הלוחמים. הם עשו עבודה נפלאה, נפלאה. את זו אני אהבתי. תודה רבה לוותיקי להקת השריון, תודה רבה לכם. יש אפשר מאוד, זוכרת איך ששעת. מוסא פלד, אני רוצה לזרוק אותך לכיוון לגמרי אחר, ואני רוצה לשאול אותך, אתה כאיש צבא, כמפקד, שינית דעתם של אנשים, שינית את מסלול חייהם, מפקדים, פיקודים, תואיים, בעלי דרגות בחירות ביותר. לא עולה שום דבר ככה בדעתי. מוסא, there are a couple of us here to help you celebrate this occasion. And to bring you best wishes from the Armored Forces of the United States Army. The lessons you taught us from your experiences in the Arab-Israeli wars, particularly the Yom Kippur War, made possible our enormous success in the Desert Storm operation in 1991. Don Starry הוא גנרל 4 כוכבים שהגיע לארץ תוך כדי המלחמה. No, please. Just. נכנסו דון סטארי וביל הנסון, תכף נספר לכם עליהם. גנרל דון סטארי היה מפקד בית ספר לשריון פורט נוקס, הגיע לישראל לפי פקודתו של ג'נרל אברהמס. הרמטכ"ל האמריקאי נודע לו שיש מלחמה, שלח 2 קצינים שהיום הם 2 חברים טובים שלי, והם באו לישראל לביקור. ומאז נוצרה בינינו חברות עמוקה מאוד מאוד מאוד. עכשיו, אני שמח מאוד שאני עזרתי במה שרק יכולתי, באינפורמציה, בעצב, לצבא האמריקאי, כי לעזור לדון סטארי פירושו של דבר לעזור לאדם שעשה מהפכה בצבא האמריקאי. הוא היה ארכיטקט של איך להפוך את הצבא שסבל ממלחמת וייטנאם עם הרבה מאוד חסרונות, לצבא מנצח שהפירות של השינוי הזה שהוא עשה, הוא היה במלחמה בעיראק. דבר ראשון אני רוצה לומר, שצלצלנו לגנרל דון סטארי, אז הוא אמר באותו רגע, אני בא. עוד לא ידענו למה ולא ידענו את מהות הקשר. דבר שני, כשסידרנו לו את כרטיס הטיסה, גילינו שבאר קנדה נוסע מישהו מהמשפחה של מוסא פלד. צלצלנו אליהם ואמרנו מה לעשות. הם אמרו רק להעביר אותו למחלקה ראשונה. וזה מה שקרה. אני רוצה להודות להם, ואני רוצה להודות לגנרל דון סטארי, שהיה צריך לסבול לבוא ארצה במחלקה ראשונה. אבל אני רוצה לחזור לפגישה הראשונה ביניכם. You had just finished a war, which you clearly had won. Yom Kippur War, Yom Kippur 73. War. We, in our country, had just finished a war in which we fought twice. We never lost a battle, but we came home and found that we had lost the war. And in the process... We're talking about Vietnam, of course. Yeah, well, Vietnam. And we had to rebuild. How to start. I was in England on a trip, as Moussa said, and the Chief of Staff, General Abrams, called and he said, do you send everybody else home, you take General Bob Baer, you go to Israel. He said, I want you, as the Chief of Armor, to tell me, the Chief of Staff, what I need to know as the Chief of Staff of the United States Army about the Yom Kippur War. So I came to the expert. Moussa had just taken over as the Chief of the Armored Corps. And for the next 10 years or more, Moussa shared with me his experiences in the Arab-Israeli wars as a whole, but particularly in the Yom Kippur War. We had a crisis in leadership. The soldiers didn't trust the leadership. Leaders were not certain about themselves, and we had to rebuild that. Most the rebuilding was done on the basis of lessons that you had learned the hard way that translated for us into what we needed to do to our Army. And the great success of our Army in Desert Storm 91 was a direct reflection of what Moussa taught me about your wars. Moussa, rumors I heard that the relationship between you didn't start so warm. הפגישה הראשונה לא הייתה כל כך אינטימית, לא כל כך... אני הייתי עסוק לא יכולתי די להתפנות. אחרי זה באתי לפורט נוקס לביקור, והאנגלית שלי לא הייתה כל כך שוטפת, ונפגשתי במשרדו של דן, ותוך כדי שיחה אמרתי לו, תעזור לי ותשאל שאלות. אז דן אמר, אין לי שאלות. תגיד מה שיש לך, אבל בצורה חברית כמובן. אני התנהגתי כמו סברה ולא נבון, ואמרתי, אם אין לך מה לשאול, אין לי מה לשבת פה. ואחרי כמה... ועזבתי, וחזרתי לבית הערכה, ודן בא עם משהו לשתות, מים או משהו כזה. וברגע ששתינו, האווירה התחממה, ואני חושב שמאז היחסים רק הלכו והתחממו יותר ויותר. כשאמרתי ששינית דעתם של אנשים, שינית את דעתו לגבי הפעלת כוחות שריון. זאת אומרת, בעובדה שהוא למד מה עשתה האוגדה שלכם. מה הוא שינה בדעתו, עדיף שהוא יעיד על זה ולא אני. The battles, your scheme of battle, Moussa's scheme of battle on the Golan Heights, as he described it to me several times, I'm a slow learner, described it to me several times, made great sense. And we tried together to write down the lessons that you learned, the IDF learned in the Yom Kippur War particularly, and I translated those into doctrine, which is what's taught in the books and in the schools and so forth. And on the basis of that, we built the tactics to fight the first battle. קולונל או אלוף משנה ביל הנסון היה יד ימינו של גנרל סטארי. מעבר למדים, ביל, מעבר לטנקים ולברזל, ישנם אנשים. The last trip to Israel was in 1979 when I was General Starry's aide. And I wanted to bring my wife to see your beautiful country, and more importantly, to spend some time with General Peled and Dina. And they made the wonderful offer that my wife, as she came over here alone, would stay with them on Moussa's farm in Nahalal. My wife, it's a very cherished memory. She remembers today the general who commands the Armor Corps, the equivalent of General Starry, who got up early in the morning with her and walked the ground, the land that is so dear to him, crushed, squeezed fresh orange juice for her, picked pecans from his trees, and talked about his love of the earth and how he was torn between being a farmer and being a soldier. And it has always remained very dear to us in our family. And the same with Dina, who is a magnificent woman, who is a dear friend. And like so many of us, the males here in the audience tonight, without the wonderful, strong wives and women in our lives, we would not be who we are today. And I can't think of Musa without thinking of Dina. And Letty. And Letty, and Diane. And Diane. I want to say a couple of other things as well. The soldiers that Musa dealt with in 1976 in Germany were my contemporaries. It means they were young guys then. They were captains, majors, and young lieutenant colonels. In 1990 and 91, those same soldiers that were the people experimenting with the vision of General Starry and applying the techniques and procedures that had been developed by your army and manifested by the vision of General Peled were now colonels, brigadier generals, major generals commanding the divisions, the brigades, and the operations officers of those divisions and corps that executed the Erland battle so brilliantly. They learned at the feet of these two gentlemen who were in front of you, and our army and our country is forever grateful for that. And I just, being part of that generation and having come out of what was a difficult experience from Vietnam, to have it turn to be a very positive experience was a wonderful, wonderful event for me. General Starry, I believe you learned something about Israel through Musa Peled as a tour guide. Musa has to be one of the best tour guides I've ever met. We're standing in Jerusalem in that famous place on top of the hill. Musa turns to me, and my wife was along, and he said, "Now, how would you like to have this? You want the Jewish version, the Christian version, or the Muslim version?" And he proceeded to give each one in turn. תודה רבה לגנרל דון סטארי. תודה רבה לביל המפטון. אנחנו יושבים ומדברים פה בנושאי שריון, ואנחנו רוצים לבדוק איפה כל זה התחיל. איפה הקשר שלך לעשייה הביטחונית. נדמה לי שזה התחיל מגיל 10, בפתח תקווה, בעין גנים. עין גנים הייתה קרובה מאוד לכפר ערבי גדול, פג'ה, ובעצם מרגע שנולדתי וגדלתי, אני חייתי על החיכוך שבין יהודים לערבים. ובגיל מוקדם מאוד, לאחר שהאבא שלי היה פעיל בהגנה, ואברהם אחי שיושב כאן היה פעיל מאוד, אני דרשתי להיכנס גם כן להיות פעיל בהגנה, ובגיל צעיר מאוד הפכתי להיות קשר בהגנה, ובלילות, פעם בשבוע, אני זוכר, כל יום שלישי הייתי צריך לשבת על הבריכה ולשמור קשר עם כפר סירקין. מי שישב איתך בבריכה נדמה לי היה הלל ספקטור, תור. היה יותר מאוחר טייס בחיל האוויר, הלל. הפעם הראשונה שיצא לנו, לי ולא, להיות במשמרת, אני זוכר, ואנחנו גם למדנו באותה כיתה. בבוקר באנו הביתה, ולמחרת הגענו לבית ספר מאוחר, בשעה 10 אחרי ההפסקה הגדולה. התלמידים כבר היו בכיתה, ושנינו נכנסים לכיתה כשהמורה כבר מלמד. מוסא הולך ראשון, ואני הולך אחריו, והמורה מסתכל ואומר לנו, עושה ככה ביד ואומר, מה זה? ואז התנועה של מוסא, שהיום הוא עושה אותה גם. החזה עבר קדימה, הכתפיים אחורה, מבט ישיר למורה, ואמר לו, היינו בתפקיד. בן כמה הייתם? היינו בני 12. בכל אופן, מוסא, כעבור איזה זמן אתה מתכוון ללמוד בכדורי, אבל הדרך מובילה אותך לנהלל. ההורים קונים משק בנהלל, עוברים מעין גנים לנהלל. נדמה לי שקנו יחד עם משפחת דיין שם בית, בתים שלכם צמודים, כי הכרת אותו לאורך הדרך. מלחמת השחרור בפתח, אתה מתגייס עם אנשי נהלל אחרים למה שנקרא אז פלוגת העמקים, שמפקדה הוא מאיר עמית, איש אלונים. בוא מאיר, שב איתנו. שב מאיר. מאיר, היית מפקדו של מוסא, הוא לא נתן לכם חיים כל כך קלים כחייל, כפקוד. הייתי אומר שהוא היה פרא אדם במושג הטוב של המילה. הייתה תקופה קשה מאוד, מפני שצמח נכבשה וכבשנו, לקחנו אותה חזרה, אי אפשר, הסורים ישבו למעלה ואי אפשר היה ביום לגשת, שער הגולן, מסדה, נעזבו והיית לקחת חזרה. נחום שפריר מנהלל, אתה יושב על יד המ"פ ועל יד המג"ד. מגיעים לעמק הירדן ורואים מחזה שלא היינו רגילים בו. אש ותמרות עשן, הפגזות, ואנחנו רואים פעם ראשונה... פרות קטולות. כן. רואים פעם ראשונה פליטים יהודים. פליטים מעמק הירדן, ילדים עולים בהר לאלומות, עם האימהות, עם המלוות, ואנחנו מגיעים לשם, ואנחנו עם מוסא, מחלקה, שולחים אותנו לשער הגולן, מסדה, שהיא הייתה כמו איזה מובלעת בעמק הירדן. מגיעים לשם, וזה היה, אני זוכר את הקונטרסט הגדול הזה, שהיה שם הפגזה ופרות מיתות, ומי שבא לפגוש אותנו זה בחורה, אישה צעירה, עם אקדח, חגורת אקדח. איתה. איך? איתה. איתה. לא יודע את השם. ומוסא נפגש, מדבר איתה, ואומר לנו אחר כך, זאתי המעז של שער הגולן. אולי נמשיך את השיחה הזאת ששוחחתם אז, ונזמין את המעז של שער הגולן, בבקשה. היא לא הייתה מעז, אבל היא הייתה הגבר ביישוב. אחר כך הייתה. אחרי שהייתה, מונתה למעז. אבל באותם הרגעים עדיין היא לא הייתה מעז, אבל היא הייתה... איתה, שער הגולן תחת אש. מגיעים הילדים האלה. זה היה זעזוע גדול מאוד. אם זאת היא התגבורת שלנו, מה נעשה? המחלקה של מוסא הייתה כל מלחמת השחרור בסביבה שלנו. ויש לי עוד איזה דבר שאני חייבת לספר. לילה אחד מוסא ניגש אליי למיטה, והיא מוסר לי חבילה של תעודות זהות, ואומר לי, אם לא נחזור בבוקר, שתדעי לי מי לשלוח. אתם מתארים לכם שהלילה הזה היה לי כבר שינה, לפנות בוקר מוסא חזר, וכולם חזרו בריאים. מוסא, הקרב משמעותי בחייך היה הקרב על גשר בנות יעקב בירדן, על יד משמר הירדן. אני לא אזכיר שמות, אבל אני הייתי מ"מ בפלוגה, ומגיע הרגע שמקבלים פקודה מהגדוד לשלוח פלוגה לסייע לחטיבת עודד, ומסתבר שהמ"פ חשב שזה לא נבון שהוא יצא עם הפלוגה, אלא הרבה יותר מתוחכם שאני יצא עם הפלוגה, ואני מוצא את עצמי, אדם צעיר מאוד, שגמרתי קורס קצינים 3 חודשים לפני זה, 4 חודשים לפני זה, ואני מוצא את עצמי עם הפלוגה, והמג"ד והסמג"ד אומרים לי, זה בסדר גמור, אתה תפקד על הפלוגה. סמג"ד זה שיושב פה משמאלי. מאיר עמית. כן. לא היה לנו נשק נ"ט בכלל, ומאחורינו לא היה גדוד ולא הייתה פלוגה ולא היה אפילו אדם אחד. אבל לפנינו עלתה החטיבה הסורית עם הטנקים שלה, עם הארטילריה, עם כל מה שקשור עם זה, טיפסו במעלה, והגיעו מרחק מסוים לפנינו, והתחילו לקצור אותנו באש תותחים ובאש מקלעים, וזה היה הקרב הכי קשה שהיה לי, לא היה אחד בפלוגה שלא נפגע, הרוג או פצוע. אתה בעצמך נפצעת בו. אני נפצעתי בו. לא היה אחד שלא נפצע, לא היה אחד. זה היה קרב נורא, קרב נורא. אולי דבר שאני אומר את זה כאן, אבל אל תשים את זה בתוכנית. לאחר שראיתי מה התוצאות הנוראות האלה, ואני הייתי פצוע, צד ימין היה כולו מלא רסיסים, אז לקחתי את האקדח שלי ביד שמאל, דינקה עושה לי לא, שלא לספר את זה, ואמרתי, אני אהרוג אותו, את המפקד. והלכתי כל הדרך. ששלח אותך. ששלח אותי. והוא בעצמו לא על נסע. לא, הוא היה עסוק. כן. כן. וכל הדרך הלכתי ואמרתי, אני אהרוג אותו. למזלי, הגיעו מפקדי החטיבה, מפקדי האיגוד, תפסו, גילו אותי ולקחו אותי לבית החולים, ולכן אני לא הפכתי להיות רוצח. הייתי הורג אותו. מוסא, כל זה קורה יום או יומיים לפני אחד האירועים הגדולים של חייך. זה היה מוצאי שבת. ביום שלישי בערב התחתנתי. אבל זאת הייתה חתונה עצובה נורא נורא נורא. אמרו חתונה שבחו בה. כן, כולנו, כולם בחו בה. שכן נהרג, גיסה של דינקה נהרג, ואז הודיעו שהוא נהרג. בקיצור, זה היו בימים הקשים ביותר של המלחמה, שכמות הנפגעים הייתה אדירה. דינקה, ההכנות לחתונה. אני חושבת שעמדו ודפקו ועשו טורטים. בנהלל. בנהלל, וביום שני מוסא לקח אותי, נסענו באוטובוס לחיפה, קנינו נעליים וטבעת, והבאנו את הדגים, את תנובה, באוטובוס. וחזרנו, אני חזרתי הביתה שלי, והוא חזר לבית שלו, ואז נודע לנו על גיסי שנהרג, וזהו, זאת הייתה חתונה עצובה. החלטתם לא לבטל את החתונה. בוודאי שלא. בכל זאת מה שיברח לי? היה חלש, תפסתי אותו. יש דבר מאוד אקטואלי היום, וזה טיפול בעולים החדשים. נדמה לי שאתה גם באופן מעשי טיפלת, גילית יחס מיוחד לעולים החדשים שהיו אצלכם בפלוגה. בתוך העולים החדשים היו גם כאלה שהם היו קרימינלים, אסור לומר את זה. הם היו החיילים הכי מסורים והכי טובים שהיו לנו. היה לך יושב פה שמעון שפיבק, שהיה עולה חדש ואתה היית מפקדו מוסא. זה מתחיל מהשואה, מאושוויץ, מדכאו. מוסא קיבל את כמה החבר'ה האלה שהוא אומר אותם שנפלו עליו, למעשה לא נפלו, הם באו מלמטה, באו מהגיהנום. ואז לראות את מוסא מנקודת ראות הזאת ששם 50 איש היה הולך איזה גרמני אחת עם רובה מאוזר, זה היה מאוזר למעשה רובה צ'כי, עם דיסקית כזאת, עגולה סביב זה, ופה פתאום פלוגה, שאמנם הג'יפים היו גרוטאות שהרכיבו אותם מכל מיני מקומות, אבל המקלעים היו חדשים, וזה היה עוצמת אש לא רגילה. מי שבא משם, אתה יודע, כולנו היינו ממשפחות דתיות, ואתה יודע, היה לנו סכסוך עם אלוהים, הוא הפסיק לעבוד בשבילנו, ומוסא היה נראה אחד האלוהים הקטן הזה. מכיוון שאתה לא יכול לחבק את כל המדינה, אתה צריך איזושהי דוגמה, והוא היה האחד הזה. וקשה לתאר את זה מהגיהנום לכיוון להינה, ששם היה פתרון סופי, ופה מוסא יש לו פתרון אחר לגמרי. הוא לא לגמרי לא סופי. אני רק רוצה לסכם את זה. מוסא היה מיד מפקד אוגדה, מה שנקרא דיוויזיה. היה אלוף מפקד הטנקים, היה בצי הטכנולוגיות של רפאל וכל זה. אני הייתי נותן לו איזשהו תואר אחד יותר מזה, ביידיש שנקרא אמנץ'. אמנץ'. זה בעברית אי אפשר לתרגם. בעברית זה נקרא... בעברית זה נקרא בן אדם, אבל זה לא אותו דבר, אתה יודע, אי אפשר לתרגם את זה. תודה רבה לשמעון. עובדה, לא, רק רגע, עובדה, אני כבר מחפש, אני מחפש אמנץ' הרבה שנים ולא מוצא, ומוסא תהיה לי בריא. זה מה שנשאר לי לומר לך. תודה רבה לך. זה תהיה לי בריא. הפעם זה היה בקיצור. מוסא תמה מלחמת השחרור. החרב אמנם הושבה על לנדנה, אבל השלום היה שלום שהסתמך על רובים. אתה פושט את המדים וחוזר למשק בנהלל. לא גרד לך להישאר בצבא? גרד לי מאוד, אבל אבא שלי חלה. וחשבנו שבעצם נגמרו מהמלחמות בישראל, ורציתי להישאר בצבא, אבל כבר לא היה אותו דחף שאתה צריך להילחם על עצמאות המדינה. ואבא חלה מאוד, ואני הייתי צריך לחזור הביתה בשביל להחזיק את המשק. והייתי חקלאי, והיה לנו משק יפה מאוד, גדול מאוד, אקטיבי מאוד. החקלאות שלך התפרסה בעצם, הנושא החקלאי שלך, לא רק בנהלל, אלא גם במקומות אחרים. אני חייתי די הרבה זמן ביחיניב. ישבתי שם עם צוות של בני המושבים, לפי קריאתו של בן גוריון. לרדת לעזור לעלייה החדשה. לרדת לעזור לעלייה. 10 שנים לאחר שפשטת את המדים, אתה שב לצה"ל, ואתה מגיע כאזרח לדרגת סגן אלוף. מה מחזיר אותך לצה"ל? הייתי בשל לזה. אבל מי שנתן את הדחיפה, זה מי שהיה מפקד גייסות שריון אז, חיים בר-לב. הוא בא לנהלל, וישב אצלנו בבית, ודיבר על ליבי שאני אחזור לצבא. ואני נתתי לו לשכנע אותי די מהר ככה, זה הלך די מהר, התמסרתי בקלות. אתה מגיע לצה"ל לגדוד 52, חטיבה 7. תרשה לי להזמין, מוסא, לשבת לידך את מי שנקרא במשך שנים בארץ, מר שריון, שפגשת אותו בשריון, אלוף ישראל טל, בבקשה. פגשתי אותך היום. היו לך כמה רגעים של כנות, כי לא ידעת שאני פה. טליק, שני המושבניקים נפגשים באר טוביה ונהלל בשריון. אני את מוסא ראיתי פעם ראשונה כאיש מילואים, בגש"פ, כמפקד הגש"פ בתרגילים. וגולת הכותרת בתקופתי, שלא לדבר על המלחמות, על יום כיפור ועוד, הייתה בעצם הקמת בית הספר לצבא המילואים, למילואי השריון, בצאלים. מה שקראו היום מתקן צאלים. כן. על מוסא הטלתי את המשימה להפוך את צאלים לבית ספר. ומוסא באמת הקים מתקן לתפארת. בין יתר הדברים, קודם דובר פה עם האורחים העיקריים שלנו, האמריקאים, דון סטארי ואחרים, ודיפיו. אחד הרעיונות, ואני רוצה להגיד בכלל שלא צריך שהרושם יהיה מוטעה. בסך הכל, אנחנו למדנו מהאמריקאים יותר ממה שהם למדו מאיתנו. אפשר להגיד שהם המורים שלנו במידה רבה. אבל אחד הרעיונות שהם דווקא קנו מאיתנו, זה היה הרעיון הזה של מתקן צאלים. והם פיתחו את זה מבחינה מדעית וטכנולוגית וכמותית, מכל הבחינות. אבל המודל הזה של בית ספר למילואים, באופן שבו בנינו צאלים, הוא כולו מפעל חיים של מוסא. והייתי אומר שפרט למעלליו בשדה הקרב, ובייחוד במלחמת יום הכיפורים כשריון, זו גולת הכותרת, וזה הייחוד הגדול של מוסא והתרומה הענקית שלו לשריון. חייל נוסף שאתה פוגש בשריון הוא מי שהיום השר לביטחון פנים, אביגדור קהלני, תת-אלוף במילואים אביגדור קהלני. המפגש הראשון שלי עם מוסא הוא בפום, הייתי חניך שלו. הסתכלתי עליו, הוא היה חצי אלוהים בשבילנו. הוא בעצם זה שקבע את גורלנו. פעם זה היה יחסים של מפקד פקוד. היום היחסים הם הרבה יותר מחברים. וגיליתי איש שפעם חשבתי שהוא מפקד קשוח שעובד בסגנון אמריקאי. עם דיסטנס גדול, גיליתי איש עם נשמה של זהב, עם רגישות בלתי רגילה. וכשפעם אתה עשית עליי חיים שכאלה, אתה זוכר את זה לפני שנת 75, אני קיבלתי כל כך הרבה ברכות, כל כך הרבה פרחים. אבל אדם אחד שלח לאשתי זר, זה היה מוסא פלד. היחידי שנתן לאשתי תשומת לב, ואני זוכר אותה מקבלת את הזר ואת המכתב ובוכה. היחידי שהקדיש לה תשומת לב באותם ימים, וזה מוסא, זה האיש שעד היום אנחנו הולכים אחריו, מאמינים בו, בכל דרך שהוא הולך, אנחנו איתו. כל מה שעשינו ולכל מה שהגענו, יכולנו לעשות ויכולנו להגיע בזכות רעיותינו. אנחנו היינו חשופים, אבל הם היו הבסיס המוצק. הם נשאו את המשפחות על שכמם, והם באמת הגיבורות האמיתיות. אז לכן, כשאני מודה, רעייתך בטח תכעס עליי, אבל אני בכל מקרה מהסוג הזה מברך את האישה. נודה לאלוף ישראל טל, תודה רבה לך. מוסא, הבית שלך הפך מוקד חברתי. כאשר הקצינים והחיילים היו מגיעים, זה כבר לא היה צבא, זה הייתה אווירה אחרת. ואתה להווי תמיד דאגת. המשתתפים בהווי הזה היו בנות חבורת הגבעתרון, כאז כן אתה. תרשה לי להזמין את אותו צוות מקורי שהיה. רינה, מייסדת להקת הגבעתרון. ואת ניקה, נירקה וורד. ישבו על ידו. מוסא, מה נשאיר לך הערב? אנחנו רוצות גם לשיר לך משהו, ללב. את יודעת מה? במלחמת יום הכיפורים, הגבעתרון הגיע אלינו ורצו לשיר לנו שיר. ואני אמרתי בשום פנים ואופן לא, כי אני לא מסכים שיהיה ריכוז של אנשים ויפגעו אנשים במידה שתיפול הארטילריה. אבל עשיתי חוזה עם הגבעתרון. שבעיה, ואם אני אפגע, שהם בלוויה שלי ישירו שיר מסוים. שירו אותו. אכן כן. בשדמות בית לחם, בדרך אפרתה, בדרך אפרתה. Beketumi tebal matzevet, tebal matzavet. Ubevochatzot laila beretz eifata, tayefach pare betivra ozevet, leyarden mizra. פלד, נדמה לי היה זה אחרי תרגיל צה"לי, כשהיית בשריון, שהרמטכ"ל אז, רב אלוף צבי צור, מציע לך לצאת לארצות הברית, לפורט נוקס. אתה יוצא עם המשפחה הנעלה לי, היית הרבה פעמים בחוץ לארץ לפני זה? לפני היציאה לארצות הברית? היו כמה מקרים, אחד מהם סיפרתי פה שבמלחמת העצמאות חצינו את הגבול. זה כל מה שהיה לי חוץ לארץ. המפגש שלך עם חוץ לארץ. אני חושב שהשנה הזאת שרתה אותי באופן בלתי רגיל בקריירה הצבאית שלי. כי זה היה הצעד שהייתי צריך לקבל בו פוליש הגון. עם שובך ארצה, מוסא, אתה מתמנה למפקד חטיבה 8, מפקד חטיבה 14, הופך אותה מחטיבת מילואים לחטיבה סדירה. מלחמת ששת הימים פורצת ואתה בין חילופי תפקידים. אתה מתמנה לראש המטה של... אוגדה 36 בפיקודו של אלעד פלד, הלוחמת ברמת הגולן. מיד לאחר המלחמה פנה אליי הרמטכ"ל וגם אריק שרון שהיה אז ראש מעד, הרמטכ"ל היה חיים בר לב, וביקשו ממני שאני אסייע בגיבוש לקחי מלחמת ששת הימים, ועסקתי בתפקיד הזה חצי שנה, זאת הייתה חצי שנה פוריה מאוד מאוד מאוד. אני יודע שהיום, מוסא, נפגשת לפני שבאת לאולפן עם השר אריאל שרון. אז במחלקת ההדרכה הגעת איתו גם לקלש, להתנגשות לא קלה. זה נכון. מי שלא הגיע פעם אחת או פעמיים לקלש עם אריק שרון, שיקום. ההתבטאויות שלך כלפיו היו חריפות מאוד אז. אתה אמרת לו, התנהגותך פוסלת אותך מלהיות מפקד שלי. זה נכון. לא רק זה, אלא שגם הלכתי לאחר כך לרמטכ"ל ואמרתי, אני אינני יכול להיות פקודו של אריק. אז הוא אומר, אני מבקש ממך רק דבר אחד, לך ותיפגש עם אריק ותדברו. אחרי זה כל מה שתחליט מקובל עליי. הלכתי ואמרתי את זה לאריק, והעובדה היא שלא חזרתי לתפקיד הזה, וקיבלתי תפקיד אחר, תפקיד טוב מאוד, והכל בסדר היה. אבל אני רוצה עכשיו להשלים את הסיפור הזה לימים, זה כמעט 6 שנים לאחר כך, 5.5 שנים לאחר כך, מלחמת יום הכיפורים. אני לחמתי עם האוגדה שלי בפיקוד הצפון, ברמת הגולן, וירדתי עם האוגדה להילחם בסיני, וכשבאתי לסיני, אחד מהמפגשים הראשונים היה עם אריק שרון, וזאת הייתה פגישה חמה מאוד מאוד מאוד. אני חושב שזאת הייתה פגישה חמה בעיקר מפני ששנינו לחמנו, שנינו עברנו את התופת עם החוויות של המלחמה, וזה טבעי שזה יתפרץ בצורה שכזאת. תא"ל משנה אז מוסא ובר לב מודיע לך שיש לך קידום, כלומר לדרגת תת-אלוף, אבל במקום קידום הוא שולח אותך להיות סגן בכוחות המשוריינים בסיני. אתה הופך להיות סגנו של צ'יט שלמה להט, אלוף שלמה להט, שהוא מפקד הכוחות המשוריינים בסיני. אליו באתי כבר משומש, כי לפני זה הייתי סגן מפקד האוגדה של ברן. כן. ובעצם היו שם כמה תפקידים בו זמנית, לבנות את קו בר לב, להקים את האוגדה כאוגדה קבועה, ולהילחם במלחמת ההתשה שהייתה מלחמה קשה באופן בלתי רגיל. אני רציתי להעלות את הנושא הזה, כי נדמה לי מלחמת ההתשה היא מלחמה שלא מצוינת במניין מלחמות ישראל, וכפי שאמרת, הייתה מלחמה קשה ולא רגילה. אחת השערוריות לדעתי, עם כל הצער שבלב, של מדינת ישראל. זאת הייתה מלחמה, ואני תמיד מצטט את יוסי פלד, שיושב איתנו כאן, שאומר שהוא עבר מלחמות קשות, כולל אחר כך את שלג וכדומה, ואומר, לא הייתה מלחמה כל כך קשה כמו מלחמת ההתשה, נכון יוסי? ובסך הכל המלחמה הזאת נהרגו לנו, אם אני זיכרוני לא בוגד בי, אני חושב שכ-300 הרוגים וכ-2,000 פצועים, ואין עד היום איזשהו איתור שמאתר את המלחמה הזאת. אני פשוט לא מבין את זה. זאת שערורייה שאין הכרה והוקרה לאותם חללים, לאותם פצועים ולמלחמה הזאת, שהייתה מלחמה עקובה מדם ומלחמה קשה. מוסא, אתה מקבל את הפיקוד על בית הספר לפיקוד ומטה של צה"ל, על פום, ומקבל את דרגת התת-אלוף, ואחד החניכים שהיה איתך יושב איתנו כאן, היום שר ביטחון איציק מרדכי, בוא שב איתנו בבקשה. תרצה אולי רק לומר שאז אלוף איציק מרדכי היה פיקוד של, לא בתור אלוף, של מוסא פלד. היום מוסא פלד הוא יועץ שר הביטחון לתעשיות ביטחוניות. פום. ההיכרות עם מוסא פלד. כן, האמת היא שיושבת קבוצה גדולה מאוד של חבר'ה שהיו חניכים אצל מוסא פלד בפומרו. יושב פה יוסי פלד, יוסי בן חנן, הרמטכ"ל דהיום, אנוכי, ירון לונדון ועוד חבולה גדולה מאוד של אנשים. קראו לזה מחזור האלופים, נדמה לי כך. היו איזה 6 או 7 אלופים מאותו מחזור. מוסא לגבינו באמת היה הדמות העיקרית להזדהות, גם כאדם, גם כאישיות חושבת, ומנסה לא רק לחנך אותך לערכים צבאיים, אלא גם לערכים לאומיים, וגם לדרכי חשיבה, איך לחשוב נכון ולמצוא את הפתרון הנכון. ומוסא באמת בפום הצליח להשפיע השפעה מרכזית על קבוצת החניכים העיקרית שהייתה בפום, ועוד שנים רבות, מה שלמדנו בפום, ואת הדמות של מוסא שהייתה איתנו, היא סייעה לנו רבות, גם במלחמות וגם בפיקוד על יחידות. מוסה, אתה רואה את החניכים שלך, אפילו גאווה קצת, מחזור כזה של האלופים. למה קצת? אני קודם כל מתגאה באנשים האלה, כמו שאני מתגאה בכל החברים שנמצאים כאן. ולאנשים זאת הקבוצה, שאני חושב אותה, לטובה ביותר שהכרתי. אתה זוכר את איציק מרדכי בפום? בוודאי. ספר לנו עליו. לא. אני אומר דבר אחד על איציק ולא הרבה מעבר לזה. איציק חותר כל הזמן לשלימות ולהישגיות ולהגיע יותר ויותר, בצד החיובי של הדבר. ומבחינה זאת הוא היה סמל ומופת, שלא כמו הזוג היוסלח שיושבים שם, השובבים האלה שהיו... מה אתה אומר? יוסי בן חנן ויוסי פלד. הוא היה כל כך שקדן ורציני וחותר באמת לעשות את הדברים ב100%. שאותי זה הרשים מאוד מאוד. מוסה, נדמה לי שגם ביוזמתך, זו יוזמה שהתחילה קודם, אצל מן אבירם ואצל יצחק רבין, להפוך את פום גם למוסד אקדמי. ואתה יצרת את הקשר, אתה המשכת ויצרת בעצם, ובנית את הקשר עם אוניברסיטת תל אביב. אני מצאתי שותף יוצא מן הכלל טוב, צבי יבץ, פרופסור צבי יבץ, שהוא נרתם למשימה הזאת בהתלהבות רבה, בכישרון גדול, וזה לא היה פשוט. שלום מוסה, צר לי מאוד, אני עכשיו לא בארץ, אבל כשנודע לי על תוכנית זו, לא מוכן הייתי לוותר על הרגע הזה. ההצעה שלי הייתה קצרה. אנחנו חייבים להכשיר את רבי הסרנים הבאים לפום לדבר אחד ויחיד, שיהיו מסוגלים לשוחח שיחה אינטליגנטית עם הפלוגה שלהם בעצמם, מבלי להטיל על קצין חינוך ראשי להביא בג'יפ או איזה רב או איזה פרופסור, שהם יוכלו להסביר לפחות לפלוגה שלהם מה קורה. לשם כך צריך להרחיב את השכלתם. מוסה הקדיש לעניין הזה מחשבה רבה, עבודה רבה. אתה בעצמך כתבת לי עבודה על כיבוש אלכסנדריה בימי יוליוס קיסר, ותיקנת את התוכנית של יוליוס קיסר. שיתוף הפעולה הזה בין הצבא לבין האזרחים היה אחד הדברים המבורכים ביותר שיש לזקוף אותם בראש ובראשונה על חשבונו של מוסה. אנחנו הזמנו אותך לכאן, איציק מרדכי, גם בכתר של שר הביטחון היום. מוסה באמת הוא מוסד בעיניי. מוסד של אדם שיש לו כוחות נפשיים בלתי נדלים. כוחות להתעלות מעל כל מכשול, מעל כל מערכת שישנה בדרך, ולהגיע בצורה קואופרטיבית עם כל מי שסובבים אותו לתוצאות יוצאות מן הכלל. גם במשרד הביטחון, ולא רק במשרד הביטחון. ודי לראות היום, בימים אלה, את מוסה, איך התגבר על כל המכשולים היו בדרך. מעט מאוד אנשים יכלו לעשות את זה. מוסה הוא מאבני היסוד של הארץ הזאת. דרכו היא דרכה של המדינה, והיום בחגיגות שנות ה50 אין כמעט תחום אחד שאתה לא יכול להיות את תרומתו ואת מעשיו של מוסה, ועוצמתו דהיום היא סמל שיכולה להקרין לנו עוד הרבה מאוד שנים. תודה רבה. תודה רבה לשר הביטחון יצחק מרדכי. מוסה, לאחר 3 שנים של פיקוד על בית הספר לפיקוד ומטה, אתה נקרא להקים את אוגדה 146, אוגדה מטכלית, אוגדה שיושבת בפיקוד מרכז. לאחר אחד התרגילים אתם מתכנסים ומופיע בפניכם ראש מחלקת מחקר של אמ"ן. עשיתי כנס של קציני האוגדה בבית החייל בתל אביב, ובכדי לפתוח את הדיון שיהיה בהמשך, ביקשתי מרמ"ח מחקר שיסביר מה המצב. ייתן משור גם אינפורמציה וגם ייתן הערכה מודיעינית. והוא קם ודיבר במשך כחצי שעה ומסביר שלא תהיה מלחמה ב5 שנים הקרובות. עכשיו אני בתהליך של היותי מפקד אוגדה קראתי לאנשים את הגרביים ולא הרפאתי. כל הזמן מתוך אמירה אנחנו צריכים להתכונן למלחמה. אי אפשר אחרת. ופתאום קם מישהו ואומר לא תהיה מלחמה ב5 שנים. אז אני קמתי ואמרתי לאנשים, העובדה שרמ"ח מחקר אומר שלא תהיה מלחמה ב5 שנים הקרובות, משמשת בשבילי הוכחה שתהיה מלחמה תוך 3 חודשים. כי כך אמר ראש אמ"ן לפני מלחמת קדש, כך אמר ראש אמ"ן לגבי מלחמת 6 הימים, זאת ההוכחה שתהיה מלחמה בעוד 3 חודשים. והכנס הוא 3 חודשים לפני המלחמה. כעבור 3 חודשים, מתוך האמירה המטופשת שלי, פרצה המלחמה, ואולי זה בגלל זה. זה לא עבר כל כך פשוט האמירה שלך, קורא לך הרמטכ"ל. כן, אני קיבלתי נזיפה על זה שאני אמרתי את מה שאמרתי. מי אחראי לנזיפה אתה יודע? אני לא אגיד. השכן מן העלל. אין אדם שהוא פרפקט. בכל אופן, יושבים כאן קבוצה שלמה של מפקדים שהיו מפקדי האוגדה שלך באותה תקופה, יושבים איתנו כאן. תרשה לי להזמין את אחד הנציגים לשבת על ידך, מח"ט יוסי פלד, אלוף פיקוד הצפון מאוחר יותר. יש הרבה מאוד היבטים למלחמה, אנחנו נביא היבט של מח"ט יוסי פלד, אבל המפגש שלכם התחיל הרבה לפני המלחמה. אני מ"פ בגדוד 9, בפתח הגדוד נעצר ג'יפ. בעיניי, אני זוכר את זה כקצין צעיר יוצא אפולו, סגן אלוף אפולו, מוסא פלד. לא ידעתי מי זה, אמרו לי, זה מוסא פלד, הוא הגיע מפורט נוקס, גדול, אני קטנצ'יק, הוא גדול, בריא, סגן אלוף, כולי סגן, ונסענו. אבל הפגישה המאוד אינטנסיבית שלי עם מוסא היא מלחמת יום כיפור. מלחמת יום הכיפורים. יצאנו למלחמת יום הכיפורים בתחושה, קשה להגדיר אותה, המטופשת, העבלית, המסוכנת, כל מה שאתם רוצים. בתחושה שאנחנו, יחידות המילואים, אמרו לי ככה המג"דים שלי, כשיצאנו מהמחנות, אמרו, המפקד, עד שתגיע לרמת הגולן, הם גמרו את הסיפור, הסדירים. יכבשו את ה... כן, הסדירים יגמרו את הסיפור, עד שאנחנו נגיע ל... והגענו, נסענו עם הטנקים שלנו על שרשרות, הגענו לצמח. דרך אגב, אני מרשה לעצמי במסגרת הסיפורים המשותפים עם מוסא, נקראתי למוסא לקבוצת פקודות לפני שאנחנו עולים לרמת הגולן. ובהרבה רעיונות טלוויזיה שאני משתתף בהם, שואלים אותי, מה היה הרגע הכי קשה שלך בצבא? וכולם מצפים ממני שנספר איזה סיפור קרבות, שהרבה נפגעים, הרבה ארוכים, לא. הרגע הכי קשה שלי ב30 שנות שירותי, הרגע הכי קשה שלי, נכנסתי למשטרת צמח לקבל תדריך ממפקד האוגדה. ובפינה ראיתי עשרות נשים וילדים עם פקלאות. ושאל... רגע, עוד לא ידעתי מה זה. אני שואל, מי אלה? אומרים לי, אלה פליטים של רמת הגולן. פינו את הפליטים היהודיים בארץ ישראל, ואני הייתי בשוק. קיבלתי זעזוע, והבנתי שאנחנו עומדים לפני ברוך גדול. עם מה יצאתם למלחמה? עם איזה ידיעה לקראת מה אתם הולכים, ויושב פה קצין המודיעין, מוטי כץ. מה שהוא אמר עד עכשיו זה פחות או יותר מה שידענו. מה שהוא אמר עד עכשיו מוטי, זה פחות או יותר מה שידענו. מוטי כץ. יוסי צודק ב100%. היה הלם והתחילה להישאל השאלה למה זה קרה. לא ידענו בדיוק מה קורה ברמת הגולן כאשר עלינו עליה. לא קיבלנו אינפורמציה, לא בפיקוד ולא באף מקום אחר. כל המודיעין שהיה במלחמה, זה היה מודיעין העיניים. רצת, הייתם בבור, נסעת עם מוסא, היית בבור בפיקוד במוצב? נסענו לבור באג"ם מבצעים. הגענו לשם מבוכה, בוקה ומבולקה. שום אינפורמציה לא קיבלנו. משם נסענו למפקדת פיקוד הצפון בנצרת. פגשנו את הרמ"ט, לא ידע שום דבר ממה שקורה ברמה. עלינו לחפ"ק הפיקודי בכנען. הגענו לשם לחמ"ל שאמור היה לנהל את המלחמה. חדר המלחמה, כן. שום דבר אי אפשר היה להפיק מתוך חדר המלחמה הזה. הפיקוד היה באפלה מוחלטת ממה שקורה בשטח. והאווירה הייתה מאוד קשה, הדיכאון היה מאוד קשה, הייתה הרגשה שהכל אבוד. והמשימה היחידה שהאוגדה צריכה לבצע, וזה מה שהאלוף אמר למוסא, צריך להיערך על הירדן, להגן מפני השיטפון הסורי. כל מה שתיאר מוטי זה מדויק מאוד מאוד. כשהגעתי לחדרו של אלוף הפיקוד, הוא אמר לי, תבנה מעקב הגנה לאורך הירדן, ואנחנו נוסעים לאלמגור, קורזים, ומתקרבים שם לחזית. אז שואלים אותי קצינים שלי, מה אתה? אבל גם קיבלנו פקודה על ההגנה, אמרתי, אני אינני מאמין בהגנה. בהגנה יכולים להשיג במקרה הכי טוב, למנוע מהאויב מלנצח. אי אפשר לנצח בהגנה. אני מאמין רק בביצוע של התקפת נגד. ותכננו את התקפת הנגד, בניגוד למה שקיבלנו הנחיה. אבל אני רוצה לעשות צדק היסטורי בנושא הזה. צריכים לזכור שביום ראשון בצהריים, מה שעבר על פיקוד הצפון לא עבר עליי. ביום ראשון עד הצהריים, חטיבה 188 נדרסה כולה. לא נשאר מנה שריד ופליט. וכל רמת הגולן, החלק הדרומי שלה, נכבש על ידי הסורים. וזה לא פלא שמי שעמד בשחיקה הזאת, מי שבאת בצהריים, עד יום ראשון בצהריים, אז הוא פחות בטוח מאשר מי שבא מהשלווה, מהמחשבה, מכל הדברים האלה. ואני ממליץ לבצע התקפת נגד. בר לב בא לשם כנציגו של הרמטכ"ל, ומשרה אווירה לגמרי שונה, קורא אותי הצידה ואומר לי, מה אתה מציע? אז אני אומר לו, יש שתי אפשרויות, קיבלתי פקודה להגן, אני מציע לצאת להתקפת נגד, ואומר לו להתרכז בגזרה צרה מאוד מאוד, וככה להיכנס ולחתוך לסורים לעומק. אני מציע את הדבר הזה לבר לב, אומר, תסלח לי 5 דקות, הוא לא אמר תסלח לי, אני עכשיו אומר תסלח לי. אמר, חכה פה 5 דקות, והלך ודיבר בטלפון עם מישהו, וכעבור רגע אומר לי, תחזור, תלך לטלפון, תדבר עם הרמטכ"ל, ואני חוזר עוד הפעם על אותם המשפטים, ואז סוכמה התקפת הנגד. צריך להסביר עוד שהאוגדה בעצם יצאה, או חלק מהחטיבות בכלל יצאו על שרשרות, 100 בסיסים ברמאללה ובמרכז הארץ. כולם. אותך, אתה נסעת על שרשרות? אני נסעתי ממחנה עופר בירושלים דרך הבקעה. דרך אגב, הייתי חטיבת הטנקי בנזין צנטוריות, מה שנקרא שוט בנזין האחרונים. הגענו לצמח ללא דלק. למה מחפש אותך מנהל תחנת הדלק בצמח עד היום? יש לו סיבה טובה, כי אני חושב שריבית והצמדה זה הרבה כסף. נכנסנו לתחנת דלק בצמח, אני בראש טור של טנקים, ובא לתחנה שלי, מה זה פה? מה זה פה? אמרתי לו, תשמע, אנחנו טנקים שעולים לרמת הגולן, תתדלק בבקשה את כל הטנקים, זה טנקים של בנזין, תתדלק אותם. אומר, מי משלם? אמרתי לו, אני. וכתבתי לו פתק, שאני מתחייב בזה לשלם את החשבון, שיצא, לא יודע מה יצא, וזה היה מחזה מדהים, אני חושב על זה היום, עומדים טנקים בתחנת דלק משני הצדדים, כמו מכוניות, ומתדלקים את הטנקים עם בנזין. אוגדת מוסא התארגנה במשך הלילה, ובבוקר טיפסה על הרמה כדי לקפל את הסורים, וכך דיווחנו מן השטח. יום שני בבוקר, השכם בבוקר, תפילת הבוקר הושלמה, והכוח יוצא למשימה שאחד המפקדים הבכירים כאן הגדיר כלעשות סדר ברמת הגולן. זהו הכוח שיכריע בסופו של דבר את הסורים שעדיין נמצאים בשטח שלנו. הרכס הזה שאנחנו רואים אותו פה, הוא שולט כבר על הכנרת. וטנקים סורים הגיעו והיו ממש על הרכס הזה. חלקם על הרכס הקרוב, חלקם על הרכס היותר רחוק. המרחק לכנרת הוא בין 3, 4 עד 5 קילומטר, ובעצם מכשול רציני כבר לא עמד בינם לבין הכנרת. השעה 10 ואנחנו עדיין נעים בזחלם לכיוון צפונה, בערך כ3 קילומטרים מאל על, בעקבות הטנקים שנלחמים זה כשעה וחצי קרב שין בשין. היה בזה איזה יתרון להיות תחת פיקודו של מוסא, כי הוא היה מאוד בוטה, מאוד ישיר, ולא מכר לי לוקשים אף פעם. ומה זאת אומרת, מה זה מפקד זה אוגדה למוכר לוקשים? היה לנו קרב מאוד מאוד קשה בפתחת רפיד, ביום השני שאנחנו הובלנו את התקפת הנגד של צה"ל בדרום רמת הגולן, והגענו למצב של קרב אקדחים, מערב פרוע, טנקים סורים וישראלים ביחד, ואני אומר למוסא, אני צריך סיוע ארטילרי, אני צריך מטוסים. אז אתה יודע, אתה מצפה מפקד אוגדה, גם כשאין, יגיד לך, שמע, נבדוק, נראה, ייתן לך איזו זריקת מורל. אומר לי, אין שום דבר, תעשה רק מה שאתה יכול עם מה שיש לך. וזהו, הוא השאיר לי את הבעיה, ולא אומר זה לגנותו, להפך. לא הכניס אותך לאשליה. אני הבנתי שמה שיש לעשות זה מה שיש לי מול העיניים, כמה טנקים שיש לי, כמה ארטילריה שלי, עם זה תעשה את מה שאתה רוצה. יוסי פלד, החטיבה שלך כמעט נשחקת. אנחנו נכנסנו למערך, הסורים לא ראו אותנו, אנחנו לא ראינו אותם, ובעצם מבחינת צבאי השטח מצאנו את עצמנו שאנחנו נוסעים אחד בתוך השני. אני מתאר, זה כמו קרב של מערב הפרוע, שמי ששולף ראשון הוא שורד. ואז בשלב מסוים התחילו להגיע עוד תגבורות, ראינו טורים של טנקים סורים מגיעים מכיוון קודנה, יש שם שני טילים של קודנה, ואז ביקשתי למוסא, סיוע אווירי וארטילרי, הוא אמר לי, שמע, אין, תעשה מה שאתה יכול, ואז פתאום הופיע לנו רביעיית פנטומים, ואמרתי, מפקד האוגדה בכל זאת עשה משהו, והם ירדו עלינו בטעות. ואז פעם ראשונה בחיי ראיתי פצצות מצרר. זה מצמרר, הפצצות מצרר האלה, זה פעם ראשונה שראיתי בחיי פצצות... על החטיבה שלך. על החטיבה שלי. אני חושב שתחילת השבירה של הסורים התחילה בעצם המהלך של התקפת הנגד של האוגדה של מוסא מדרום. זה הלך דרך תל ג'וחדר, זה הלך דרך תל פארס. היינו צריכים למנוע אותו ולהמשיך לגלגל את הסורים מחוץ לרמת הגולן, כפי שבאמת נעשה, יום יומיים בהמשך. יום שלישי בבוקר, יום חדש, קרב חדש. בשעות הראשונות אנחנו גמרנו להשמיד את החטיבה ה-132 ולהבקיע אותה, כי חלקים ממנה נסוגו. כל החצייה הזאת וכל ההתקפה הזאת, שהייתה התקפה של גבורה אחת, מתחילתה ועד סופה, נמשכה משעה 3:30 ברציפות עד חשיכה ממש. נדמה לי שלא הייתה עוד מלחמה שבה גילו לוחמים גבורה כאין זאת. המייחד את היממות האלה, או את השלב הזה, הוא בכך שזו הייתה התקפת הנגד העיקרית להדיפת הצבא הסורי הפולש. אני רוצה לומר כמה מילים, כי זה באמת מהלב. אני קיבלתי פה כמה מחמאות, ואני מודה על המחמאות. המזל שלי הגדול היה שהיו לי מפקדי משנה, יוצאים מגדר הרגיל. כולם בעלי ניסיון קרבי רב ביותר, אמיצים מאוד, נבונים מאוד, מאומנים טוב. זה היה הסוד של הניצחון. זאת הייתה קבוצת אנשים מופלאה. יוסי דיבר, אבל מוטקה בן פורת שהיה מ"פ עוד מלחמת העצמאות, ויעקב הדר פפר שהיה קצין שריון מעולה, ואני לא אמשיך למנות כי אם אני אשכח אחד כבר עשיתי את העוול. אני אינני זוכר אפילו מקרה אחד שנתתי פקודה במלחמה לאיזשהו כוח לתקוף ולכבוש שהוא לא עשה את זה. אפילו לא מקרה אחד. לזה צריך אנשים מיוחדים. הצבא הסורי נהדף, מלחמת יום הכיפורים תמה, ומלחמה יש לה מחיר כבד ביותר. באתר השריון אנחנו מוצאים את סיפור המחיר הזה בשמות החללים, וגם בארכיונים ובסרטים שאתם מחזיקים ומראים למבקרים באתר השריון. זה קרה אחרי המלחמה, בדיוק לפני 15 שנה, כשיצאה האחות והודיעה, יש לך בת קטנה. בת קטנה, לידה רגילה, 2,200 קילו, ואני מיד הרגשתי איך לחלוכית מבוישת מציפה פתאום את העיניים. ובפעם הראשונה מאז החושך שנפל עליי, כל כך רציתי לראות. תינוקת שלי, אחרי כל החששות. הילדה שלך משהו, אנשים אומרים, ואני תובע את דמותך לפי כל התיאורים. מה יש? אני רוצה רק לרגע לראות את ביתי הקטנה. פעם אחת, אלוהים, פעם ב-15 שנה, וזה כל כך מעט מצדך, ולי זאת כזאת מתנה. ואחר כך לא אכפת לי לחזור לעיוורון לכל ימי חיי, פעם אחת, לשבריר שנייה, פעם אחת ודי. ומה כבר ביקשתי? הרי פעם אחת זה לא יותר מדי. מספר נפילת חיילים ופציעתם, ביניהם פיקודים, מפקדים, חברים ובניהם של חברים, הם חלק מהמחיר הנורא שמפקדים נושאים איתם במלחמה. כל מפקד מתמודד את זה בדרך אחרת, בפגישות עם הרעיות, עם ההורים, עם הבנים, עם הפצועים. בנושא זה הרשה לי להזמין מוסא שני אנשים. אחד שהגיע במיוחד מארצות הברית, תרשו לי להזמין את סמל משה לוי, בבקשה. וואו. גיבור ישראל. נגיע לזה. ואת הגברת שרה וספי, בבקשה. אני מרשה לעצמי לבקש משרה תורן שתבוא הנה גם כן. שרה, לבוא הנה. אל תרגיע אותי. לא תצליחי, כבר הרבה אנשים ניסו. אני אתחיל קודם כל משרה תורן. היא אשתו של אחד מהמג"דים שהיו לנו במלחמה ונהרגו, טוביה תורן. מג"ד מעולה ביותר, שהיה מ"פ טנקים במלחמת ששת הימים. ולאחר שהוא נהרג, שרה גידלה את שני בניה, ששניהם טייסים, וזה זה סיפור מופלא. ולכן גם לא יכולתי שלא להזמין אותה הנה. היא יכולה לכעוס עליי כמה שהיא רוצה. אני עושה את זה מתוך תחושה עמוקה מאוד מאוד, שמן הדין שהיא תהיה פה איתנו. משה לוי הוא גיבור ישראל. ומעט מאוד כאלה ישנם. מדינת ישראל העניקה מעט מאוד עיטורים, והוא גיבור ישראל לאחר מלחמת יום הכיפורים. סמל משה לוי, יליד אלג'יר, עלה כבן שנתיים לישראל. הוא תושב אשדוד, בן 29, נשוי, אב לשניים. עכשיו, אי אפשר בכלל ליצור תחרות ולהגיד מי יותר גיבור מהשני. אבל אני מכיר את כל סיפורי הגבורה של גיבורי ישראל. אחד מהסיפורים המופלאים ביותר זה משה לוי, מה שהוא עשה במלחמה, ומעבר לזה מגיע לו עוד צל"ש אחד, איך הוא נלחם על החיים לאחר המלחמה. שזה סיפור מופלא בפני עצמו. מופלא בפני עצמו. הוא נפצע, הוא נחתך, בלי שיניים, והוא למד, והוא השתלם, והוא נכנס לעסקים ומצליח בעסקים. הוא איננו נכה. נכה זה מי שמתנהג כמו נכה. אין לו יד ימין, אבל הוא נוהג במכונית פרארי. ביד שמאל, מחליף את המהלכים והתקשר בטלפון אליי תוך כדי זה. הוא לא נכה. כמו שנתקה, לא נכה, כמו שיש פה הרבה אנשים אחרים. ושרה וספי, רעייתו של יואב וספי, זיכרונו לברכה, שהיה מג"ד באוגדה ונהרג. נדמה לי שפה מישהו באחד מהסיפורים הזכיר את מותו של יואב, ולא ימים רבים לאחר כך, בנם הבכור הגיע להתגייס לצבא, ועמד על כך שהוא צריך לחיות את חייו ולעשות את מה שהוא חייב לעשות, והתגייס לצנחנים ונהרג ב-1982 כקצין חטיבת הצנחנים. וגם הבן השני עיניו לא ויתר לעצמו, ושרה לגיבורה אמיתית, ואם אני יכול לספר, אני לא מתכוון לספר את זה, אבל לספר את הסיפור של משפחת וספי על אגפיה, הסיפור של איוב זה כלום לעומת מה שיש בנושא הזה. נדמה לי שאו 4 או 5 אנשים בפלוגים השונים של המשפחה הקרובים ביותר נהרגו באותה תקופה. המחיר ששילמה המשפחה הזאת הוא פשוט מעבר למה שיכולים לתאר, והעוצמה של שרה וההתנהגות שלה כאם זה פשוט דבר יוצא מהכלל. העוצמה שלי זה ממוסה. מוסה הגיע לאחר שיואב נפל. אני מודה ומתוודה. לפני כן יואב היה איש צבא קבע. אני הייתי האישה בבית שלא כל כך יצרתי קשר עם האנשים בצבא. בת יסוד המעלה צריך לומר. בת יסוד המעלה, כן. בלוויה של יואב, שלוויה הייתה 11 חודש לאחר המלחמה, אני הלכתי ללוויה בהרגשה שאני הולכת להיפגש עם בעלי, כמו נערה צעירה שהולכת להיפגש עם האהב שלה. וכאשר הגענו לבית העלמין, ופתאום עמדתי, זאת פגישה אחרת. מוסה ודינקה היו, ומוסה אמר, שרה, את לא לבד. ועד היום אני לא לבד. ואני לפעמים שואלת את עצמי, מוסה, מאיפה לך יש את הכוח? מאיפה לך יש את הלב הרחב הזה? להתעניין מה קורה בבית. ולתת לי את ההרגשה שאני היחידה, כשאני יודעת שאני לא היחידה. ואני יודעת שבצר לי, בכאב, יש לי אל מי לפנות. יש לי משפחה. תודה. סמל משה לוי, מה עושה אותך לקום, לעזוב את הפרארי בניו יורק, את כל העסקים, זה מוסה אמר, ולבוא על חשבונך ליומיים לתוכנית הזאת למוסה פלד? הפרארי לא נשארת בעצמה שמה. על ידה יש רולס רויס ומרצדס, ועוד כמה מודיות. משה לוי. הפגישה הראשונה שלי עם מוסה הייתה בעצם בסיני אחרי המלחמה. אחרי מספר חודשים שהייתי בבית חולים, רציתי מאוד לרדת בחזרה לראות את הגדוד, כי לא סיפרו לי בדיוק מי נהרג ומי נשאר, ועמדו בפניי 2 בעיות. אחת זה בבית חולים. איך אני מצליח לקבל אישור מבית חולים כדי לצאת עדיין יד קטועה, כדור בגב, רגל פצועה, יד פצועה שנייה. הבעיה השנייה, בעצם מי ייתן לי לרדת? צריך איזה אישור צבאי, איך אני בכלל עולה על מטוס, מגיע. ואתה לא מכיר את מוסה, אתם בכלל לא באזור לחימה. אני לא מכיר את מוסה, מוסה היה גנרל, ואני חפש. מה זה? חייל פשוט. חייל פשוט. ואז הצלחתי להתגבר על האישור של בית החולים. התנאי הוא שהרופאה אמרה, יכול להיות שתזדקק לטיפול רפואי, אני בא איתך. זה התנאי היחיד שאתה יכול לעלות לתעלה. אמרתי, מצידי, בבקשה. עכשיו אומרים לי, תפנה למפקד האוגדה, מוסה פלד. תראה, מה מוסה אני, מה פתאום שהוא יאשר לי? הוא לא מכיר אותי. עוד לא ידע מה עשית, לא נתן קומפלימנט עם גיבור ישראל. לא הייתי גיבור ישראל. ואז הגשתי בקשה, ומספר ימים אחר כך הודיעו לי שהאוגדונר מאשר את הירידה שלך לסיני. ואמרתי, מה, ברצינות? אמרו, כן, הוא אמר, אם אתה נלחמת על התעלה, יש לך גם זכות לרדת אליה מתי שאתה רוצה. טוב, אני מגיע לסיני, מגיע לתעלה, מחכה לי בגוניר של הגנרל, אני מתרגש כולי, ואז אחרי פגישה מאוד חמה, מוסה הורה לרכב והבטחה שיקחו אותי לאזור הפציעה ויקחו אותי לראות את כל מה שקרה שם. זו הייתה הפגישה הראשונה שמאוד מאוד התרשמתי ממנה. הפגישה השנייה שהייתה מאוד מאוד מרגשת, אחרי שנה וחצי עם כל הוועדות שהיו של האיתורים, יום אחד מתייצב ביום שישי באשדוד, שם גרתי, מתייצב קצין בדרגת רב סרן, אומר לי, מפקד גייסות השריון מזמין אותך אליו. אני? הוא אותי? מה פתאום? תשמע, אני לא יכול למצוא לך שום פרטים. טוב, אני מתלבש. אני מגיע למפקדה, לגייסות השריון, אני פותח את הדלת, מוסא יושב עם כל הקצינים, ואז הוא קם, מצדיע, אומר לי, אני מצדיע לך גיבור. שמע, אולי היה קשה קצת להילחם מול המצרים. המעמד הזה היה הרבה יותר קשה בשבילי. הרגשתי איך שככה גם הלב, גם הדם יורדים לתוך הרגליים, ואז מוסא בא, מסר לי את ההזמנה לקבלת עיטור הגבורה. ומאז אנחנו לא נפרדנו עד היום הזה. אני רוצה לומר על זה משהו שהוא כללי לגמרי. אם ישאלו אותי, מה אתה מחבב? אני בטח אתחיל בזה ואני אגיד שאני אוהב נוף, שאני אוהב לשמוע מוזיקה, שאני אוהב לאכול. יש הרבה דברים שאני אוהב, אבל יותר מהכל אני אוהב לאהוב אנשים. זה, לפי דעתי, הדבר החשוב והמענה ביותר. אם ישאלו אותי מה אני, אז אני אגיד, זהו. אני אוהב לאהוב אנשים. מוסא, תמה מלחמת יום הכיפורים. כל מיני קצינים צעירים, ודיברנו עליהם כבר, עוקפים אותך, מקבלים דרגות אלוף, גם מפקדי אוגדות קיבלו דרגת אלוף, ואתה עומד לפני עזיבת הצבא. אתה מרגיש שחוסמים את דרכך? אתה כמעט בצמרת, בצמרת השריון. שמישהו עוצר אותך? קודם כל אני אתחיל ואומר, אותי זה הדבר הזה הרגיז מאוד מאוד, מפני שכל מפקדי האוגדות שלחמו קיבלו דרגת אלוף, ובגלל סיבה כלשהו אני לא קיבלתי את ה... איזה סיבה? על מה אתה יכול לחשוב? אבל העובדה היא שאני השתחררתי מהצבא בתור אלוף ולא השתחררתי אז. שורה תחתונה. זאת אומרת, קודם דרגת אלוף ואחרי זה דרגת מפקד גייסות השריון. מה שווה מפקד גייסות השריון אם אין על ידו נהג טוב, מזכירה טובה וראש לשכה טוב? אהוד גרוס, בלשכה של מוסא, אתה בא בעצם מהטנקים. אני בא מהטנקים ורוצה ללכת אל הטנקים ולא אל הלשכה. אז מוסא מבטיח לי שאני אבוא לשנה אחת לעזור לו בשיקום שמיד אדבר עליו, לאחר מכן אוכל להיות מג"ד טנקים, מפקד גדוד, וכך היה. והשריון היה אז לפי דעתי בתקופה קשה ביותר. מלחמת ששת הימים הניפה את השריון אל פסגת תהילתו ואל שיא תדמיתו, והסגרים נקבו אותו והובילו אותו אל שפל תהילתו ואל שפל תדמיתו, והדבר הראשון שמוסא היה צריך לעשות בעצם היה לשקם את תדמיתו של חיל השריון, וזה לגרום לנוער לרצות לשוב ולהתגייס לחיל השריון. ואכן תוך פרק זמן לא רב, הייתי מגדיר אותו כשנתיים, שזה באמת לא רב, אני חושב שחיל השריון שלא זכה להיקרא חיל התנדבותי הפך להיות חיל של מתנדבים עד עצם היום הזה. והדבר הבא שמוסא עשה זה לחשוב על מלחמת העתיד וללמוד היטב את לקחי העבר. הוא הקים את הפורומים של המח"טים ושל המפקדי האוגדות בצה"ל, ובנה בעצם את התשתית שהניבה לימים את מפקדת חילות השדה, וזה את הכוח המשולב. ומוסא הזכיר שהוא אוהב גם מיתוסים. אזי המיתוס של טרומפלדור מתהפך מבחינתי אצל מוסא והופך להיות למה שצריך להנהיג אותנו מעתה ואילך. טוב לחיות בעד ארצנו. שמעון חפץ, היית כבר מזכירם הצבאי של שרי ביטחון, של ראשי ממשלות, והיום של נשיא, ובכל אופן התקופה הזאת כראש לשכתו של מוסא פלד זכורה לך. אני גם רואה את החברות ביניכם. אני המצאתי אותו בכלל. תראה לאן הוא הגיע. שמעון. טוב, אני באמת ממשיך מאותו קטע שאהוד התחיל אותו. אנחנו בקטע שבו בעצם אין חיל השריון. חיל השריון כולו חבול, פצוע, הרבה טנקים נפגעו, כל שדרת המפקדים, הרבה אנשי צוות נפגעו, ובעצם צריך למלא את השורות. כדי למלא את השורות, אתה צריך להתחיל בראיית הקרב, את מי אתה קורא לדגל, מי הם האנשים, ועם מי אתה יכול לעשות מה. ומכאן מתחיל, כמו שמוסא אמר, האהבה הגדולה זה אהבת האנשים. ואיך אתה משקיע באנשים כדי שאיתם אתה בונה את הנדבך, את היסוד, את הובלת חיל השריון שהוא החיל המוביל בשדה הקרב וביבשה בכלל, ואיך אני ממלא את השורות במפקדים הטובים ביותר, שאיתם אני בעצם, בתקופה הזאת, אני בונה את עוצמתו של צה"ל. בנוסף לכך, אני חייב לציין את כל אותם מפקדים שנקראו לדגל, שנקראו לשריון, כלומר היו משתתפים בחילות אחרים. היו בחילות אחרים, כדי למלא את השורה. היה מוסא מבלה את השבת, אם זה בקיבוץ כזה, או אם זה במושב אחר, או שהיו נקראים אליו הביתה. לא הייתה שבת אחת שבה דינקה יכלה להגיד, היום יושבים לאכול צהריים, צהריים משפחתי. אין כזה דבר. בוא נעשה רגע ארוחת... לא רק צהריים, גם ערב. גם ערב. אנשים גאבים. בואו נעשה רגע ארוחת צהריים כזאת, ותרשה לי להזמין על ידך שניים שהגיעו לארוחת הצהריים הזאת. אחד זה דודו הלוי, כתב 200, בוא תצטרף אלינו, ואחד זה סגן שר החינוך, התרבות והספורט, משה פלד. דודו הלוי, מה אתה עושה אז? אני משתחרר ב-14 למאי 1974. אחרי מלחמת יום הכיפורים. אחרי מלחמת יום כיפור, וב-15 במאי אני במעלות. וחוזר לעבודתך, חוזר לעבודה. ככתב 200 בישראל. נכון. ופתאום, אני חושב זה היה ב-20 במאי, מצלצלים אליי, אומרים מפקד הגיס רוצה לדבר איתך. אמרתי, אוקיי, איפה אתה? סליחה, איפה אתה נמצא? אמרתי, אני חושב שאני בבית, אני כבר לא הייתי בטוח איפה אני נמצא, מה הוא רוצה ממני? לא הכרתי אותו, לא מנהלל, לא מארגנים, לא מהשריון, לא מהרמה, לא מסיני, לא מכירים, כלום. אז אני אומר לו בבית, הוא אומר, אתה יכול להיות ב3 בבית החייל, בית החייל זה היה אז, נכון? אני בא, הוא אומר, תשמע, אני נותן לך גדוד, סדיר בסיני, אני אשתמש במילים שלך, מוסא. נותן לך את הגדוד הכי מחורבן, של טנקים בסיני, של טנקים רוסיים, נראה מה אתה יודע לעשות איתו. מתי אתה יכול להתגייס? אני... במשרה לא רעה, במשכורת לא רעה. לא, רגע, זה לא ככה בכלל. אני לא בטוח שהוא ידע בכלל מה... מה אני עושה, אני לא יודע. לא, מעולם לא דיברנו על זה. אז אני אומר... אני חושב שאני יכול... ב-15 ביוני, זה בסדר? הוא אומר, כן, אתה מגויס, שלום. אוקיי. כעבור איזה שבוע אני מקבל טלפון, אומרים לי, אתה מוזמן לארוחת ערב בנהלל, אצל דינגה, ברוך השם שמוסא לא מבשל. דבר אחד הוא אמר נכון היום. הוא אמר, אני פניתי לאנשים שאני ידעתי איך הם יגיבו. ואני חושב שהוא העריך נכון את התגובה. אחד האנשים שאני לא יודע אם ידעת איך יגיב או לא, הוא משה פלד. אותו שם, מוסא פלד, משה פלד, שכנים גם, זאת אומרת, בעמק, חבר בית השיטה, הפנייה אליך. היו לי 2 פגישות עם מוסא. אחת, תוך כדי הסבה, מיד אחרי מלחמת יום הכיפורים, החלטתי שאני עושה את המעבר הזה. ראיתי את השריון המוכה, ומוסא בא להסבה, ויוסי... אומר לי, תחכה לו בשער. אלוף בא לבקר, צריך לחכות לו קצין בשער. ולא הכרתי את מוסא. והוא שואל אותי, אני מקבל אותו בהצדעה, והוא שואל אותי, איך קוראים לך? אני אומר לו, משה פלד. אז הוא אומר, יוסי ישב על ידו, אז הוא אומר ליוסי, תראה איזה חוצפן הקצין הזה. אני שואל אותו, איך קוראים לו? אז הוא אומר לי, איך קוראים לי? התחיל לצעוק עליי. זאת הייתה הפגישה הראשונה שלי איתו. לא, לא, לא. הוא התייצב ואמר לי, שאלתי, מה שלא אמר משה פרץ? אז אמרתי לו, יש לי 3 הערות. ונמצא פה אחד מהעדים. אתה הולך עם נעליים אדומות, צנחנים, אתה הולך בלי כומתה שחורה, וגימל יש לך שם מחורבן. הפגישה השנייה, הייתי עם הגדוד שלי במילואים, שנתיים אחרי זה כבר היה, הייתי עם הגדוד שלי במילואים בקו, בתעסוקה מבצעית, מצנע בא אליי ב-12 בלילה, ואמר לי, בשעה 6:30 בבוקר, מוסא רוצה לראות אותך אצלו בבית. ואני לא יודע מה הוא רוצה. באתי ב-6:30 בבוקר הביתה, דינקה הכינה ארוחת בוקר, ואומר לי, מוסא, אני רוצה שתחתום קבע ותעלה לרמת הגולן, יש שם גדוד בלי מגד, בחטיבה 7. אני אומר לו, שמע, אני עם הגדוד שלי במילואים, תן לי עוד שבועיים לגמור את המילואים. לא, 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 בצהריים אתה למעלה ברמת הגולן. וכך הייתי בצהריים ברמת הגולן, חתמתי קבע לשנה, ובטעות נשארתי 3 שנים, באשמתו של יאנוש. אלוס, יש דבר אחד שצריך להגיד אותו. מוסא, לפני שאתה רוצה להתפרץ לי. יש לי, מהערב הזה אני למדתי הרבה מאוד על הזכויות של מוסא. אבל יש דבר אחד שאני חושב שזה גולת הכותרת של פעילותו של מוסא. זה הדרייב הזה שעלה לך דרך אגב בבריאות, עלה לך בריב עם השר ועם הרמטכ"לים ועם כולם. אבל הדרייב הזה לבנות את הגייסות, לבנות את חיל היבשה ולשקם אותו ולתת למדינת ישראל מחדש את היכולת לעמוד במלחמה הבאה. תודה רבה לכם. בניין החיל מחדש, תרשה לי להזמין אותם לשבת לידך. אחד זה מי שהאלוף היום, יוסי בן חנן, ואחד זה מי שהיה סגנך, האלוף חיים ארז, בבקשה. יוסי בן חנן, הרבה שנים של עבודה משותפת, גם של מלחמות משותפות. כמי שנזרק בעקבות המלחמה על איזו מערבולת של פציעה ואי-ודאות וחוסר ידע מה יקרה איתו בכלל, שוכב ברמב"ם עם הגבס והכל, ופתאום מופיע ליד מיטתי מוסא, שהוא לא היה מפקדי במלחמה, והוא לא היה באותו זמן עדיין מפקד גייסות שריון. הוא אומר לי, תשמע, כל פעם שאני אסע לנהלל, אני אעשה לעצמי חובה לעצור ברמב"ם ולבקר אותך ואת יתר הפצועים. כן. ואכן כך היה, ולכן כשיצאתי מבית חולים, ומוסא שלח אותי ללימודים בארצות הברית, ואז זכיתי גם להכיר את גנרל סטארי, ולהיות תלמיד שלו בפורט נוקס. הוא שמר על קשר הדוק, ואתם יודעים מה זה, כשיוצאים מהמעגל, ובינתיים כל החברים נהיו מח"טים, והתקדמו, בתקופה הרגשתי את עצמי קצת ככה מחוץ למערכת, הוא כל הזמן שמע אותי בתמונה ואמר לי, יוסי, רק תחלים, תדע שמקומך בגייס שמור. הוא הגיע לפורט נוקס, שאל אותי, תגיד, אתה מוכן להיות ראש תורת חיל שריון? אמרתי לו, תראה, אני לא יודע אם אני בנוי עם הכישורים לעשות את זה. הוא אמר לי, את זה אני אקבע. ואני חושב שחיל השריון וכל הטנקיסטים שנמצאים כאן ושרואים את התוכנית הזאת חייבים המון למוסא פלד, והחבורה היותר אינטימית שזכתה להפוך לבת בית אצל דינקה ואצל מוסא, ואני, עם המשפחה המורחבת שלי, זכיתי שמה להרבה מאוד שעות של עידוד ותמיכה וסיוע, אפילו בימים האלה, שמוסא היה אחד הראשונים שהגיע שוב פעם לרמב"ם, לא אליך, לעודד את ברק. את הבן ברק שנפצע, כן, אבל כל הדברים האלה, באותו בניין, באותה קומה, איפה ששכב יוסי, לפני 24.5 שנים. על יד הבן. אני כל כך רווח לי שהוא לא הגיע לפניי, אחרת הייתי מצטער כאיזה אחד שבכלל, איזה אבא מוזר. אבל אני רוצה לומר לכם, לחוות את החוויה של להפוך לחלק מהמשפחה הזאת. כאן קורה דבר מאוד מוזר בערב הזה. יושבים אנשים כמונו, נאמר, ישבתי קודם וככה, לחששתי עם יוסי פלד. אנחנו, מה היינו? היינו סגנים, כאשר טליק נכנס למחנה נתן, ואני הייתי מ"מ בגדוד 79, אני שמעתי את משק כנפי השכינה, והבנתי שהקדוש ברוך הוא מגיע. אחרי כן, כשהייתי, נאמר, נכנס למוסה לבירור, כשהייתי מתפלח קצת מפום, אז הייתי יודע שאני נמצא אצל איזו אינסטנציה שכשמגיעים אליה, אז אתה עומד ורועד. ועם השנים נוצר מצב שהיום אני מרגיש, ואני מקווה שטליק יסלח לי, וגם מוסה, אני מרגיש חבר קרוב של האנשים האלה. על זה תודה לדור הזה. תודה רבה לכם. חיים ארז, במספרים, מה קרה בשריון? איך התייחסו לשריון אחרי המלחמה, ומה קרה בתקופה שלכם? מוסה, אלוף, מפקד גייסות השריון, אתה סגנו. בתקופה הזאת השריון שילש את כוחו, גם במספר האוגדות, גם במספר הכלים, בסוג הכלים, בתורות לחימה, ומוסה הוביל את כל המהלך הזה, כפי ששמעתם, גם דרך דינקה במטבח, וגם דרך הקיבוץ, וגם דרך ביקורים. ומשך את כולנו אחריו. אני מכיר את מוסה משנת 1943. אני הגעתי לנהלל כילד עם ילדי טהרן, ולקראת מלחמת יום העצמאות, אנחנו כנערים, ילדים, בני 10-12, הסתכלנו על מוסה ועל בני דורו כגיבורים אלילים, כאשר מוסה התחתן עם דינקה, שיותר דבר אמרו שהנערה הכי יפה בעמק. אמרו מי עוד כמו מוסה יכול להשיג הישג כזה. כאשר נולדה השלישייה למוסה, בכלל כבר לא התפלאנו. מי עוד יכול? שתי הבנות ותידר. כשנולדה השלישייה בכלל לא היינו מופתעים, אמרנו טוב, זה ברור מאליו. אני חושב שיש צדק בדברים שנאמרו פה. שהתרומה של מוסה בחיל השריון, בהקמת חיל השריון מחדש, היא אולי התרומה הגדולה ביותר שמוסה תרם לצה"ל ולחיל השריון. יוסי, אתה דיברת פה על הקשרים עם צבא ארצות הברית שהיו באותה תקופה. אחד האנשים ששימשו כאנשי קשר, ורצינו לראיין אותו באמצעות לוויין, הוא אמר לא, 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 לא. שום לוויינים, אני פה, מתי ההקלטה, לקח מטוס עוד פעם על חשבונו ובא. ברוס וויליאמס היה הנספח הצבאי של צבא ארצות הברית בשגרירות האמריקאית בישראל, ובעצם היה איש הקשר עם הצבא האמריקאי. ברוס. I came here at the end of the war in 1973 and I stayed for 7 years. My first job here was similar to what... 7 years you must speak Hebrew. אני לא מדבר עברית. מדבר. כל הדיפלומטים לא מדברים ומבינים הכל. אני מבין קצת. I was assigned to the American Embassy as the Army and Defense Attaché. Of course, Don Starry has already talked about what Musa's contribution to the United States Army was, but he made many other contributions as well. But the real contribution of Musa was over the years where he was the glue, the concrete, the cohesive force in the relationship between the United States Army and the IDF. And of course, as liaison officer between the IDF and the United States Army, I had a lot of bosses. I had the people in the Pentagon thought they were my boss, the ambassador thought he was my boss, Don Starry thought he was my boss, Talik thought he was my boss. Talik still thinks he's my boss. But you know, there's a lot of paperwork involved in the relationship, and a lot of it was armor-related. So I would get papers and pass them to Musa, and a couple of days later I'd get a call from Shimon or one of the secretaries who would say, Brucey, get down to see Musa. So I'd say, yes, sir, and down I'd go to see Musa, be it the Armor House or down at the Armor School or Hakiria or wherever. And he'd say, Brucey, sit down, I've got a letter you're going to write. So I think Musa Peled was the only general in the IDF that had an Army colonel from the U.S. Army as a secretary. Yossi expressed it much better than I ever could about the love that Musa sends out to his friends. And certainly we all love you very much. Thank you, Mr. Bruce Williams. מוסא פלד, מצטרפים אז לחיל השריון, או עוברים קורסים בשריון, הרבה אנשים שבאו מחילות אחרים, כלומר מפקדים מחילות אחרים, אבל אני מתכוון לחיילים היותר זוטרים, שעוד פעם מוסא בשבילם היה אלוהים, והם נמצאים איתנו כאן, התקדמו במשך הזמן מאז שהיו סגנים וסרנים והגיעו לשריון, ותרשה לי להזמין שלושה כאלה. אלוף עוזי דיין, בבקשה, שב איתנו, מפקד פיקוד מרכז. אלוף שלמה ינאי, בבקשה, היה מפקד פיקוד דרום, והיום ראש אגף תכנון של צה"ל. והשלישי זה אלוף עמוס מלכה, שהוא היום מפקד המפח"ט. אנחנו לא עושים פה ישיבת מטכ"ל, אבל כאילו המטכ"ל כבר כאן, מוסא. אתה רואה את הגידולים שלך היום. שלמה ינאי, אתה חייל צעיר, מה קורה בשריון כשמוסא המפקד, ואתה בכלל הגעת נדמה ממשטרה צבאית? אני ברשותך רוצה רק לומר משהו ככה על הרקע הדברים שנאמרו פה מקודם. אני ביום הכיפורים הייתי כבר קצין בתוך הטנקים, סמ"ך מ"פ, מ"פ לקראת סוף המלחמה, ואני חושב שהשריון לא הוקע ביום הכיפורים. היו לנו הרבה מאוד נפגעים, אבל לא הוקענו מכיוון שאלה שהיו שם, ואני מדבר על המ"מים והמ"פים ששרדו את המלחמה הזו, הרגישו גאווה גדולה על כך שהם הצילו את המדינה הזו. כי במלחמה הזו היו הרבה מאוד דברים גדולים וגם הרבה מאוד דברים קשים, וגם יש לנו בוודאי ביקורת רבה על התקופה ההיא. אבל יש דבר אחד שאני חושב שנכון יהיה למען הצדק ההיסטורי לאותם אנשים ולאותם נפגעים החללים שאינם איתנו, שהם בגופם. זאת הייתה המלחמה של המת"קים, של המ"פים, של המג"דים בעיקר. מפקדי הטנקים ו... מפקדי הטנקים, מפקדי המחלקות ומפקדי הפלוגות. והתקופה שמיד לאחר אותה המלחמה, שמוסא, כפי שנאמר כאן, בעצם בונה את הכוח מחדש. בשנת 77 מוסא שלח אותי לפום, כי מוסא באמת שלח את האנשים אישית. הגעתי לשם בתור רב-סרן צעיר, ואחרי חודשיים אומרים לי שמפקד הגיס מבקש לדבר איתי בטלפון, באמצע השיעור. כמובן שדיברתי והוא אומר לי, שלמה, שני אנשים קוראים לי שלמה, מוסא ואשתי. ביום ראשון אתה מתייצב בצאלים ואתה מקים גדוד. ואחרי שבועיים היה גדוד אחרי שהוא כבר גמר תרגיל גדודי ראשון. זאת הייתה האינטנסיביות, ותוך פרק זמן קצר מאוד באמת הוקמו אוגדות וקלטו את רוב הציוד שהיום צה"ל משתמש בו. אני חושב שזה אולי המפעל היותר גדול של מוסא. עוזי דיין, אלוף פיקוד המרכז, צנחנים, מפקד סיירת מטכ"ל, ואתה הולך עם כובע שחור של חיל השריון. אני מבחינת מוסא הייתי צריך להגיע לשריון ביום שהתגייסתי. ולמען האמת גם התכוונתי לעשות את זה, אבל בלילה אחד בבסיס קליטה ומיון החלטתי בכל זאת ללכת ליחידה. והרומן הזה נמשך ככה על אש נמוכה. ליחידה, ליחידת צנחנים. הלכתי ליחידה, כן. סיירת מטכ"ל, כן. אני עד היום לא אומר היחידה. זה היה ברור שהוא צריך לבוא לשריון. בהתחלה אתה אומר. האקסידנט שהוא הלך ליחידה. אני באתי בסוף לשריון, ואני מאז הולך עם נעליים שחורות ועם כובע. לא בגלל מה שמוסא העיר קודם למשה פלד, הליכה בנעליים אדומות ולא עם כובע שחור, אלא בגלל דבר שלמדתי ממוסא בתור מפקד. מוסא, דיברו כאן הערב הרבה מאוד על טנקים ועל תותחים ועל בליסטיקה ומערכות בקרת אש. ברוב הפגישות שלי היו עם מוסא בצבא, דיברו באמת על אנשים, על בני האדם. גם כשמוסא הגיע אליי לגדוד בתור מפקד, זה היה לי כל כך לא הפתעה שהוא שאל את הטנקיסטים, את הלוחמים, מה השם הפרטי של המג"ד שלהם. וכי הוא רצה שהם יכירו את המג"ד שלהם, ולא רק ידעו שקוראים לו המג"ד, ושהוא יכיר באמת אותם. ולכן את הדבר הזה של התפקיד של הבן אדם, אנחנו למדנו, אני לפחות למדתי מידה רבה ממוסא, וזכרתי אותו גם בהמשך, ואני חושב שמוסא במידה רבה הוא אבי הסיסמה שיצאה מהמחשבה ומההתנהגות הזאת בסוף אל הפלקט היום, האדם שבטנק ינצח. יושב פה מפקד המפח"ש היום, מפקד חילות השריון היום, עמוס מלכה, אלוף עמוס מלכה. במפח"ש, בחילות השדה, אתה מרגיש בעקבותיו של מוסא? אני מרגיש בעקבותיו של מוסא עוד מרגע שהייתי צוער. היום כשאני מסתכל לאחור, טביעות האצבעות הן ניכרות על כל דבר שאנחנו רואים, על כל דבר שאנחנו עושים. וכשאני מסתכל, ויש לי שיחות לא מעטות עם מוסא בנושא הזה, התהליכים של הארגון ושל הבנייה ושל התוויית תוכניות ארוכות טווח שהיו בתקופה שמוסא ושטליק פיקדו על חיל השריון, אני חושב שהם דברים שאנחנו חונכנו עליהם, מנסים ליישם חלק מהם, במקומות מסוימים מנסים לשכלל אותם, אבל טביעת האצבעות היא כמעט על כל דבר שאנחנו רואים ושקיים היום בחיל השריון. כל תוכניות ארוכות הטווח של חיל השריון נעשו בתקופה ההיא. יש אחד שלא כל כך שמח לעובדה שהוא מכיר אותך כמפקד גייסות השריון, והוא יושב איתנו כאן בנך תדהר פלד, שנמצא כחייל בשריון. רק שלא ידעו שאבא שלי זה המפקד. מה ידעו עליך? תדהר גמר כסגן אלוף בחיל השריון, תדהר. אבל אז, שאתה כחייל. השאלה שלך היא כי זה נושא בעייתי. זה בעייתי כי אני הייתי בפוקוס כל הזמן. והיו כאלו שבעיקר מפקדים זוטרים שרצו להראות לי שהם לא מפלים אותי לטובה. אני ניסיתי כל הזמן להכחיש את זה, וזה פעל בשני מישורים. מי שהאמין לי, אז האמין לזה להכחשה שלי, אז זה פתר לי את הבעיה בדרך הקלה. והיו כאלו שהבינו שבעצם בזה אני מביע את הרצון להיות כמו כולם. אנחנו שירתנו באותו גדוד, ואני יכול להעיד שכשמפקד הגיס בא לבקר, תדהר היה נעלם, והוא לא יכול היה למצוא אותו. מוסא, איך הרגשת? הבן מתעלם ממך. זה לא שהבן מתעלם ממני. אני חושב שזאת הייתה בעיה של כל חמשת בניי, ואני חושב שזאת בעיה של הרבה מאוד בנים שהם בנים של. להיות טירון, ואחרי זה מתק, ואחרי זה שאר התפקידים. בגייסות שריון, כשאני מפקד גייסות שריון, זה לא פשוט. זה לא שאנחנו טובים מבנינו, אבל אנחנו פשוט יותר מבוגרים, ובמשך השנים, בגלל הניסיון שלנו, בגלל העמדה שלנו בדרגה, הצל שלנו ארוך מאוד. והוא מקשה לבנינו העניין של השירות שלהם. אבל האמת היא שגם כשהייתי חייל, כמה פעמים הוא נכשל וניסה לגרור אותי, לראות אותי, הוא כמה תרגילים ניסה להגיע. הייתי איש צוות בקורס מט"קים, הוא הגיע לטנק שלי, הוא חשב שלא מכירים אותו, לבש מעיל בלי דרגות. שאל אם זה הטנק שלי, ביקש מהמט"ק שלי שאני אצא מהטנק, אני סירבתי. המט"ק אמר לי, זו פקודה, אמרתי, אני מסרב פקודה. אז המט"ק אמר לי, אם אתה לא תצא, אז אני אסתבך, אז יצאתי, נעמדתי בדום. הצדדתי לו, אמרתי לו, כן המפקד, הוא אמר לי, מה שלומך? אמרתי לו, בסדר המפקד. איך אתה מרגיש? אמרתי לו, בסדר המפקד. אתה רוצה למצוא משהו לאמא? לא המפקד. אני מבין שעשיתי שגיאה, כן המפקד, ו... מוסא, כבר הוזכר פה לכל אורך הדרך, שבאמת בתוך כל העשייה הזאת של השריון, הבן צחי נפל בחוף השנהב, וישנם כאן אנשים שיצאו לחפש אותו, וגם אתה יצאת לחפש אותו. בצוות היה ארי כחמון, נדמה לי, האיש שריכז את החיפושים, ויושב על ידו מאיר שחף, שהיה צוללן. אריק. צחי יצא עם הטייס הראשי שלנו, אפרים בר ארז, במשימה, בחופשה מאיתנו, במשימה פרטית, להעביר מטוס מנהלים קטן, הנזו ג'ט, מניגריה ללונדון, עבור קבוצת משקיעים שקנתה את המטוס. בטיסת העברה שבה יש דילוגים לאורך החוף המערבי של אפריקה, משדה תעופה לשדה תעופה. בלג השלישי קרתה התאונה, מיד הודיעו לנו את זה לארץ, היה הכל אפוף בערפל. ידענו שהגופות של אפרים בררז הטייס ושל שמעון חרוזי המכונאי נפלטו לחוף ושצחי איננו. היה לנו ברור, לי ולדדי השותף שלי, שאנחנו את הנושא הזה לא יכולים להשאיר ככה, וצריך לצאת ולראות, צריך לראות מה קרה עם צחי. דדי בורוביץ', שמעתם על הידיעה לפני מוסא, נדמה לי. היינו באוגדה 90, והיינו בתרגיל ברמה של מפקדת האוגדה, בתרגיל שלדי שהשיא שלו היה צריך להיות ביקור של האלוף, של מוסא פלד. קראו לאריק החוצה, ישר קפצתי ושאלתי אותו מה קרה. לאפרים, אפרים בררז, הוא היה בן מאומץ אצלי בבית, וחבר הכי טוב שלי בחיים. צחי, מי שהכיר אותו, היה אחד החברים הכי טובים שלי בחיים. באמת, אחד הבחורים הכי יפים. היה טייס יוצא מהכלל, והדבר המפליא ביותר, שהתייעצתי עם אריק, איך אני אומר את זה למוסא, ואיך שאני מתייעץ, מוסא מצלצל אלינו, בדיוק הגענו מהרמה, הוא אומר לי, דדי, אני בדרך לרמטכ"ל. שאלתי אותו, למה אתה נוסע לרמטכ"ל? הוא אומר, כי יש לי הרגשה שקרה משהו לצחי. מה קרה לו? אמרתי לו, צחי נהרג. באנו לתל אביב והקמנו מטה, שאז מפקד חיל הים היה יומי, שאמר שהוא מוכן שאנחנו ננהל את המטה הזה, וגייסנו אנשי מילואים מהשייטת ה-13. סיכמנו שאני אנהל את המטה בתל אביב, ואריק ינהל את החיפושים בחוף השנהב. אנחנו הגענו לראות מה קורה, ואז הודיעו לי שיחד עם 3 שייטים, עם הרבה ציוד שאורגן פה בארץ, וזה סיפור בפני עצמו, מגיע גם מוסא. אני נכנסתי ללחץ בלתי רגיל. אב שבנו היה ברור שנהרג לפני כמה ימים, נוסף לזה עוד האלוף מוסא פלד, שלנו הצנחנים היה ידוע כאיש עם ראש קשה. מופיע שמה למבצע שהיה גבולי מאוד מכל בחינה מקצועית, כמעט בלתי אפשרי, במרחק של אלפי, התא הלחץ הקרוב ביותר היה במרחק של אלפי קילומטר. אני התחננתי שיורידו את מוסא מהעניין, אבל אמרו לי, זה בלתי ניתן, מוסא יגיע. אני חושב שהתדהמה שלי, או לא יודע איך לקרוא לזה, תדהמה, חוויה עם הגעתו של מוסא היה דבר שאי אפשר לשכוח אותו. מוסא לא היה שם אב שכול, ולא היה שם אלוף מוסא פלד. מוסא תוך דקות נתן לנו להבין, בלי דיבורים, שהוא איש צוות, שהוא ממושמע, שהוא עושה מה שאומרים. שהוא לא אלוף. שהוא מוסא. במשך קרוב לשבועיים היינו שם על הים, במבצע מאוד מאוד לא שגרתי. מצאנו את המטוס, את השברים של המטוס, את הקוקפיט, את הלוגבוק, ולא זכר לצחי. אחד הערבים, כך אני חושב אחרי כ10 ימים, גיורא ואני דיברנו שבעצם אין לנו מה לחפש שם יותר, אבל היה לנו אומץ להגיד את זה למוסא. אחד בבוקר, מוסא קרא לי, ואמר לי, אריק, תשמע, אני חושב שסיימנו פה את המשימה, חבל שנשאר פה. נסענו שנינו לחוף, נתנה לנו טרמפ אחת הבחורות מסולל בונה, ממשלחת של סולל בונה. מוסא התייחד, אני חושב, כ10 דקות לבדו מול החוף, אני עמדתי בצד, וחזרנו לארץ. אין לי בדיוק את המילים מה היה בשבילי, בשבילנו אז מוסא, אבל זה היה משהו שממש אין מילים להביע אותו, ותודה על השבועיים האלו, מוסא. אני הגעתי למסקנה שהסיכויים למצוא את בני הם כבר שואפים לאפס, אבל החששות שאני אחזור הביתה עם גבייה אחרת, הם כבר גדולים מאוד מאוד. כלומר ולכן, שאחד הבחורים ייפגע? ודאי, ודאי. ולכן אני אמרתי להם בזמן מסוים, מבלי לדעת מה שסיפר כאן אריק, עד הנה אנחנו מפסיקים את החיפושים וחוזרים הביתה. ועמדו שם הבחורים האמיצים האלה, כולם אנשי יחידות מפוארות ולוחמים מעולים, ועמדו עם דמעות וניסו לשכנע אותי להישאר עוד כמה זמן. ואני אמרתי, זהו, גמרנו את החיפושים, חוזרים הביתה. וחזרנו הביתה, ואני חזרתי הביתה עם איזה הרגשה של אכזבה, שלא הצלחתי לעשות את מה שחשבתי שמוטל עליי כאב למשפחה שצריך להביא את הבן הביתה. וזה עד היום אצלי, זה הרגשה של כישלון. לא שאני חושב שהיה סיכוי. ואני לקחתי לעצמי את רשות הדיבור בשביל לבוא ולומר, יושבים פה כמה אנשים שעזרו לי באותם רגעים קשים, ולא יכולה להיות הזדמנות טובה יותר מאשר להודות לכם על הדרך שבה אתם נהגתם. דדי בורוביץ', אתה רואה את מוסא כשהוא חוזר ארצה. אדם במצבים כאלה חוזר שבור וכמעט בקושי מתפקד. אני לא חושב שיש, באמת אני לא חושב שיש מילים לתאר את ההתנהגות של מוסא ושל דינקה. כי אני, יש לי גם ניסיון בצבא וגם ניסיון במלחמות, אבל אף פעם לא היה לי ניסיון של התנהגות כזאת של הורים. אני חושב, מוסא, ותתקן אותו אם אני טועה, לא נתת לאף אחד מסביבך להיכנס לנושא האבלות, ואמרת, הזיכרון של צחי זה ההמשך לעבוד, ואתה באמצע העשייה של השריון, כמפקד גייסות השריון. אני טיפה ארחיב את התפיסת העולם הזאת. יש דברים שאין בידינו לשנותם. מחלות מסוימות, שכול, יש פה הרבה אנשים שעברו את הדבר הזה, והשאלה היא לא מה אפשר לעשות לגבי השכול, השאלה מה לעשות בכדי להמשיך לחיות. הכאב על השכול הוא דבר קבוע, קונסטנט, אי אפשר לשנות אותו. לא חשוב מה אתה תעשה, אם אתה תבכה או אתה תעבוד, אם אתה תצרח או תרקוד. הכאב יהיה קבוע. הבעיה אם אתה אדם חזק, לדעת לחיות עם הכאב הזה ולחלק את הנשמה שלך, את האישיות שלך, את המחשבה שלך לשתי שכבות. שכבה אחת זה לא עוזר שום דבר, זה הכאב. והחוכמה היא לדעת לחיות בעוד שכבה אחת שהיא המשך החיים. ויצאנו בבית מהרגע שרק באתי והודעתי לדינקה ואחרי זה לילדים שצחיק נהרג, אז מבלי שדיברנו על זה הרבה, קיבלנו החלטה שהחיים צריכים להימשך. והחיים נמשכו. כבר אמר המשורר נחמן ביאליק, אם יש את נפשך לדעת, לך אל המעיין. ואנחנו אומרים, אם יש את נפשך לדעת פרק בתולדות מדינת ישראל וביטחונה, לך אל אתר יד השריון שבלטרון, שלך מוסא פלד יש יד בהקמתו. משטרת לטרון המנדטורית משקיפה על עמק איילון, בו הביס יהושע בן נון את האמורי, ויהודה המכבי הכריע את גייסות היוונים. על משטרה זו נערך קרב השריון הראשון של צה"ל. כאן נבנה אתר יד לשריון, בית הנצחה לנופלים, מוזיאון טנקים ומקום התכנסות לחיילי השריון ולבני משפחת השריון. פה מוצבים כלי המשחית שאיימו פעם אחר פעם על קיום מדינת ישראל. עכשיו הם גושי פלדה המשמשים מוצגים במוזיאון. מולם מוצגים הטנקים שלנו שניצחו את שריון האויב. אתר יד לשריון הינו צומת מפגש ללוחמים, לאנשי השריון ולמשפחות השכולות של 4,706 חללי השריון במלחמות ישראל. כאן באה לידי ביטוי אחוות הלוחמים ותחושת שותפות הגורל. אחד האנשים שדואגים להוציא את שמו של אתר השריון, יד לשריון, ומביא לשם תלמידים, היא רעייתו של מי שהיה גם כן מפקד גייסות השריון, האלוף משה בר כוכבא, זיכרונו לברכה, נחמה, שהיא היום מנהלת בית ספר, ושמענו שאת הבאת איזה 3-4 תלמידים למקום. מוסא ואני, יש לנו מבצע, אנחנו צוות, ואנחנו בשנה הראשונה כבר עברנו את ה-35,000, לא רק תלמידים, מפקחים, מורים, אנשי חינוך, תלמידים והורים, עולים חדשים, ועוד ידינו נטויה. את מורה ברמת אביב ג', איך מוציאים את תושבי רמת אביב ג' מהסרט רמת אביב ג', מזזים אותם מהטלוויזיה ומביאים אותם לאתר השריון? אני מאוד פעילה בשכונת רמת אביב ג', שהיא שכונה נפלאה, לא כמו בסרט, ואנחנו החלטנו שאת 100 שנות ציונות נחגוג בביטחון. אני רוצה גם לומר שהתגובות מאוד מאוד חמות. אנשי רמת אביב ג' שהם הרבה מאוד בעולם, אמרו שזה אחד הימים המרגשים ביותר בחייהם. הם טיילו בכל כך הרבה מוזיאונים, אבל אף פעם לא התרגשו כל כך. והתלמידים? זה המקום המרגש אותם ביותר. והתלמידים העולים החדשים אומרים, אנחנו מרגישים ביטחון. שם מרגישים מה זו עצמאות. מוסא, עכשיו בואו נדבר רגע על תכלס. הרי מקום כזה עולה מיליונים, ואין לכם סבסוד ממשלתי גדול לעניין. איך? איך מריצים דבר כזה? נפגשים הרבה מאוד אנשים, מבקשים אותם את הסיוע, ולפעמים גם מצליחים. עם מי הצלחתם בגדול? בגדול. תד הראשון, עד עכשיו נתן לנו קרוב ל$2 מיליון. שאול אייזנברג נתן לנו מיליון והבטיח לנו שבועיים לפני מותו עוד $500,000. הבן ימשיך בעקבותיו. אני בטוח, בטוח. בכל השפעים. כי גם הקול הבא שלנו תרם משהו. אתיה. לא? Hello, I'm General Pellet. First of all, I'd like to greet you and say shalom. Shalom uvracha. I came all the way, I traveled for 22 hours to participate, and I'm thrilled to be a part of that historical event. תרשה לי להזמין את צ'רלי בראון. לא צ'רלי, אלא נחמיה. צ'רלי בראון, מה עושה, מביא אותך לתרום ליד לשריון? I'm just to let you know who I am. I'm a Holocaust survivor, and I live in Europe. My origin is European. I have a home in the United States, where I live in the winter. But nevertheless, I'm very dedicated to Israel, as I know what Israel means to us, Jews all over the world, not just Jews, not Israelis. Let's come back and say, and come back to the latrun, okay? Mr. General Pellet produced for me certain proposals some years ago, and at the end he came up with the idea of the educational center. And I was interested in the project, and I said, okay, there's a certain amount. Again, the amount, I don't think we don't have to talk about the amount, but nevertheless, I'm going to support it as, so that it can be built and constructed. When he talks, with a few words, he will convince you of the truth, of his true meaning, what he means and what he says, that everything is fact and correct, simple, to the point, and from the heart. ועם כל הלב אנחנו רוצים להודות למר נחמיה בראון. תודה רבה לך, נחמיה. 5.5 שנים מוסא פלד של פיקוד על גייסות השריון. אתה בא ונפרד מהגיס. להיפרד מהשריון זה לא להיפרד מחיל. זה להיפרד מכת, ממסדר, מדרך חיים. המשמר יחטיף את נשקו. יחטיף! שק! את המסדר הזה יזכור האלוף פלד לבדו, כך קובע הפרוטוקול. משה פלד קיבל את גייסות השריון שנה בדיוק לאחר פרוץ מלחמת יום הכיפורים. זאת אחרי שמילא שורה ארוכה של תפקידי פיקוד, מטה והדרכה. מאז חזר ב-1959 משירות מילואים לשירות קבע, על פי בקשת מפקד גייסות השריון דאז חיים בר לב. תקופתו של האלוף פלד בגייסות השריון הייתה תקופת הבנייה הגדולה, ההתרחבות. האלוף פלד עוזב את גייסות השריון בעיצומה של תקופת ההעמקה. את השלמת המשימה הזו הוא מותיר ליורשו. אתה נכנס לאוטו ונוסע לא לפני שאתה מעביר את החיל לאלוף אמנון רשף שיושב איתנו כאן, כאשר מכוניתך עוזבת את הבסיס, עדיין מהדהדים בפניך אותם עדים, אותם שירים של להקת ותיקי גייסות השריון שנפרדת ממך גם הערב בנושא השריון. אנחנו מבני ראשון לציון, נרשמנו להיות בחיל השריון. אותנו תמיד הטבע משך, אוויר הפסגות העשב הרך, מראה הכרמים בשעת הבציר, וריח הזבל ניחוח הציר. מן הטנק הגדול כאן רואים את הכל, את החום, את הנוף ומרחבים עד אופן. פח עם קיר פה מסביר את הנוף המזהיר, אז לוקחים ופותחים את האופן. דיגאון הירדן באומשות ואומצוץ, במטה הקלים, בחצר הקיבוץ, במקום בו הקיץ אדום ובוער, בחגבול באדום ולוחם עוד יותר. שם השריונים, שם השריונים, שם השריונים מחכים לפקודה מלטנות המלחם, מאנשי הפלדה, מאנשי הפלדה. לילה בדרום, ליד הטנק הסלולי, רוח מתעוררת בשיחי. עוד מעט אחזור, אהובתי שלי, תכף ירעמו התותחים, ובשובו ממדבר ויאיר חיוכו מן החושך. מה יביא, מה יביא לי בשובו ממדבר, אבן חן אפורה ויביא לי מכרות הנחושך, אבן צור או ענבר ויעדי לי לאוצר, ויתקמע לי על צוואר עד שובו שיעידו כי זכרנו את כולם. אחים הטוב אני זוכר את שתי עיניך, והן בוחרות חידה, ובני הרך יפה כמוך, בשמך לא אקרא יהודה. קליטתך הראשונה בשוק האזרחי, מוסא, אם אינני טועה, הייתה בחברת אלול, ותרשה לי להזמין את דוד קוליץ, הוא יושב איתנו כאן. דוד קוליץ, מנהל בעל חברת אלול, קלטת הרבה גנרלים, הרבה תתי-אלופים, הרבה אלופים. מה קורה לאיש שהוא עוזב את הצבא ובא למערכת האזרחית? הוא לא רגיל עליה כל כך. היה לי שותף שהיה קצין פעם, העסק שלנו כלל שני אנשים, אותו ואותי, פחות או יותר. אותו צריך לומר שזה עזר ויצמן, היום נשיא המדינה. וכשהוא נפרד, היה שותף שלי לתקופה קצרה, והיה לנו הסכם, אמר, אני יוצא, פורש, מוכר לך את חלקי. אמר, יש לי לך בקשה אחת. אם תגדל, ואם העסק יגדל, תחפש אנשים שיוצאים מהצבא. אתה צריך פקידה, תחפש פקידה מהצבא. צריך נהג, תחפש נהג מהצבא. צריך מנהל, חשבונות. לך, יש להם את כל המקצועות. הוא לא דיבר על לעשות טובה לאנשים, אלא טובה לעצמך. טובה לי, כן. מוסה בא למשרד אצלנו, נכנס למשרד וכולם עמדו. וזה משרד שעברו בו הרבה אנשים. הרבה אנשים שהם בוגרי צבא. הרבה... והוא, מוסה, נכנס למשרד אצלנו, ואי אפשר, הוא איש עם נוכחות. הוא בן אדם נוכח. יש הרבה אנשים, רוב האנשים הם חולפים. הם נהדרים, הם נמצאים, אולי אף אחד לא יודע אם הוא היה, לא היה. מוסה הוא בן אדם מאוד מאוד נוכח. והוא, כשהוא נכנס למשרד, אנשים ידעו שהוא במשרד. מוסה, איך זה לקום בבוקר בלי צלצולים מהמטכ"ל, בלי טלפונים? באותה תקופה, כשהייתי כבר באלול, שנתיים או שנה וחצי אחרי שהשתחררתי מהצבא, יום אחד אני נוסע לצפון, ופתאום אני רואה 7 מובילי טנקים, ועליהם טנקים נוסעים צפונה. אז אני טמבל שכמוני. עכשיו, איך זה שולחים טנקים בצפון כשאני לא יודע? איך זה קורה? עד שנזכרתי שאני כבר לא בעניין. מוסה הגדיר את עצמו כאיש שאם יש דבר שמאפיין אותו זה שהוא אוהב לאהוב אנשים. אני חושב שמי שהכיר את דין כזה אומר שזה לא כל כך בעיה. זה היה הדבר הראשון, חוכמה גדולה. אני רוצה עוד דבר אחד לומר. אני שמעתי כאן הרבה דברים מאוד מרגשים שדמעה, ויותר מדמעה, התגנבה לעין. בסיפורים של חברים שהיו כאן, של משפחות שכולות שמוסה קירב אותם. יש לו באמת יכולת קיבול אטומית, באמת בלתי קונבנציונלית לאנשים ולזכור את מה שמציק להם, את מה שחשוב להם ולהיות שם כשצריך. אני שמעתי כאן שקר אחד לבן גדול, שכולם שותפים לו, ומדברים על מוסה שהשתחרר מהצבא, הוא אף פעם לא השתחרר מהצבא. אף פעם הוא לא השתחרר מהצבא. מוסה היה חייל והיה קצין, ואחרי זה יש סיפורים כאן ששמעתי שהוא השתחרר, הוא גם אמר לי את זה כשעבדנו ביחד. ואחרי זה הוא חזר לצבא, זה הכל היה המשך של אותו דבר. הוא הלך לעבוד עם עולים באמצע, אחרי זה הוא... מוסה עבד את מדינת ישראל ועובד את מדינת ישראל כל ימיו, בקפסיטי שונה. היה זמן שהוא התעסק בטכנולוגיה, הוא התעסק בתעשייה. ענייני המדינה תמיד היו ענייניו. אני חושב שאם יש דבר שמאפיין אותו, זה שמוסה היה חייל של המדינה. תודה רבה לדוד קוליץ. תודה רבה לך. תודה רבה, דוד. מוסה, מסתבר שהעשייה בשדה הכלכלה והתעשייה היא לא פחות חשובה, לא פחות מעניינת מאשר העשייה הביטחונית. ולמדת את זה מהר מאוד, ולסיום הערב תרשה לי להזמין 2 שהיו קשורים איתך לאורך העשייה הכלכלית. זה אנשי רפאל, שמעונה אונגר בבקשה, וקובי ורטמן, דוקטור קובי ורטמן בבקשה. חנשיקה? לא, צריך, לא אפשר. צריך. רפאל, הרשות לפיתוח אמצעי לחימה, והאנשים יושבים כאן איתנו. איזה עולם אתה מוצא שם? עולם חדש לגמרי בעצם. של מהנדסים, של חושבים, של חולמים. קודם כל זה עולם שאני הכרתי אותו יפה. אני כמפקד גייסות שריון ביקרתי הרבה מאוד ברפאל, ולא רק ברפאל, כי אני רציתי גם להשפיע על הפיתוח ועל כיוונים שרציתי שיעשו. מה מצאתי? קודם כל מצאתי קבוצת אנשים נפלאה ביותר. אני לא מכיר הרבה מאוד קבוצות אנשים בארץ בעלת איכות שכזאת. עם הרגשה של שליחות, הם הלכו עוד בנערותם או בצעירותם, התגייסו לרפאל, בשביל לשרת את המדינה. אגב, לא תמיד זה פועל לעזרתו של המנהל שבא ורוצה לעשות שינוי. דוקטור קובי וורטמן. כשאנחנו שמענו שמוסא מגיע כמנהל רפאל לגוף פיתוח מאוד גאה, אולי אפילו גאה מדי, התגובה הראשונה הייתה, מה הוא יודע? מה פתאום הוא מגיע לנהל גוף פיתוח? בדיעבד היום הייתי אומר שזו תגובה שמאפיינת ארגוני הייטק, ארגונים טכנולוגיים שממוקדים בטכנולוגיה ולא בשוק. זו שגיאה קלאסית. במקום לראות בזה את הזדמנות חיינו שמגיע מישהו שמייצג את המשתמש, שיעזור לנו לבנות גשר למשתמש, בואו של מוסא לווה בחשש מאוד כבד. אני הייתי אומר שמהר מאוד מוסא עשה מהפכה עצומה בתוך המערכת, בהמון תחומים. לאורך הערב פה דיברו אנשים על האהבה העצומה של מוסא לאנשים, על המיקוד שלו באנשים. כל תרבות הניהול ברפאל עברה שינוי. היא עברה שינוי בזה שאנשים התחילו להתמקד במכלול שלם של אחריות, התחילו לבחון את עצמם, התחלנו לבחון את עצמנו, האם בעצם אנחנו נותנים לצה"ל פתרון שהוא בהשקעה, במעט האמצעים שיש לצה"ל וממוזרמים חזרה למערכת, נותנים לצבא את הפתרון הטוב ביותר שאפשר. אני חושב שמוסא בעצם אחראי למהפכה ברפאל, שבלעדה אני מטיל ספק אם רפאל הייתה מסוגלת היום למשוך הלאה. מוסא, my friend, I'm honored to be a part of this evening and to help recognize you. Most people probably know you best as a great soldier, as a fine government leader, or a fine human being. I know you as that, of course, but I also know you as a businessman, a business partner, and most importantly, as a very treasured friend. You remember we first met over a decade ago, I think, in Washington, D.C., when we were trying to put together a business transaction for our two companies. It turned out pretty well. We've now done over $500 million of business, and it's been a friendship throughout that. That first occasion when we put the deal together, it was done on a handshake. You remember there were no lawyers present, and there were no bankers, no auditors. We just had a handshake, and the reason I felt we could do that for such a big deal was that I'd been told about you, and I knew your reputation, and I'd been told that your handshake would be worth more than all the papers you and I could sign the rest of our lives. And that's been exactly true. That's probably one of the reasons we become such good friends and why I treasure that friendship. When my father died, it was you who planted some trees here in Israel in his honor. And that meant a lot to me, and I'm sure that my dad appreciates that. That's kind of a friend you are. You represent to me all those qualities of leadership, of integrity, of valor, of courage, all the things that we admire in people and especially in friends. So, Moussa, thanks for letting me be a part of this evening. All the best to you. מי שהייתה יד ימינך ברפאל, שמעון האונגר. שמעונה שומרת את הסודות הכמוסים ביותר של כל מנהל ברפאל. ויש נושא שאני חושב שאי אפשר לברוח ממנו. מוסא, כי גם אתה פרסמת אותו, אתה מדבר עליו. זה המאבקים היומיומיים שלך, כשאנשי רפאל בעצם לא יודעים מה קורה, ושמעונה יודעת. המאבק היומיומי שלך. כן, אתה מתכוון יושבים פה כל הרופאים שלי בשורה. פרופסור דוד ברזילי, שהוא שגילה את ההצהרה הזאת, ועל ידו פרופסור רווח. ופרופסור בן ישי. פרופסור בן ישי. שניהם מנהל רמב"ם וסגנו בן ישי. שנתיים לפני שעזבתי את רפאל, התגלתה אצלי מחלה. אני במשך שנתיים, כדי שאני אוכל להמשיך לנהל את רפאל, לא אמרתי את זה לאיש. אנשים בודדים ידעו שיש לי אותה צרה. והייתי צולע, אז היא שואלת מה זה, אז הייתי אומר, זה מהפציעה שלי בגן הירחיים, שיקרתי. והגעתי לשלב מסוים שלא הייתה לי כבר כל ברירה, וכדי לטפל בנושא הזה הייתי צריך לפרוש מרפאל, והרגשתי חוסר אחריות מוחלט אם אני אמשיך לנהל את רפאל. כשהשתחררתי מרפאל ועזבתי תפקיד, חשבתי, איך עכשיו אני מפסיק את השקר הזה שאני משקר את החברים הכי טובים שלי? ובאה כתבת מסוימת לראיין אותי, וביודעין ומתוך מחשבת תחילה, אני שמתי את זה פתוח על השולחן. ומאז אני פטור מלשקר. פשוט זה דבר לגיטימי. אגב, לא עשיתי לאף אחד עוול בזה שזה, חטפתי את זה. אם מישהו מתקנא, אני מוכן להעביר. כי פרופסור ברזילי אמר לי שאם אתה תיתן לו רשות לחיסיון, להסיר את החיסיון הרפואי, הוא יאמר כמה מילים. הוא נתן, הרים את הידיים. אתה רוצה בכתב? אתה אמרת למוסא את הדברים הכי חמורים בעצם. אני בטוח שגדלותו של אדם נראית באור הרבה יותר בולט כאשר הוא נמצא במשבר גופני. ולדעתי בשנים מאז נתגלתה המחלה, מוסא מראה את הדוגמה היותר נפלאה שיכולים להביא לאדם שסובל ממחלה זו ולדברינו רבים שסובלים. מוסא בשבילי הוא דוגמה שאפשר להביא אותה כהוכחה שרוחו של האדם היא לא פחות חשובה מהרופא שלו. הרוח של האדם יותר חשובה, ואת זאת הוכיח מוסא. אתה היית... חבריי הפרופסורים, אל תדברו על המחלה שלי, אני מכחיש את האשמה הזאת. אני בריא. פרופסור רווח, שהיה איתך גם בשריון, קצין רפואה של שריון, קצין רפואה של צה"ל, והיום מנהל בית החולים רמב"ם. מוסא הגדיר את זה, הוא בריא. זאת הזדמנות נפלאה לשבת כאן, מוסא, איתך, ולשמוע אותך ולשמוע את כל המדברים על תקופה ארוכה ואיך הטבעת את חותמך. כל מי שרואה את מוסא היום כאן רואה אדם שהוא בריא, והיכולת הזאת לעמוד בכך היא בהחלט אולי מיצוי של כמה וכמה מהתכונות שעלו כאן בצורה כל כך ברורה. כשנפרדת מרפאל התרגשת מאוד. זה לא היה רק סיכום השנים, אלא גם מה הכינו לך. פה נראה מה היו מוכנים אנשים לעשות בשבילך, דבר שלא היו עושים כל יום. אני מזמין את השמחה, מוסא, להצטרף אלינו לשיר האחרון. לסיום, תרשה לי להזמין מסביבך את האנשים באמת הכי יקרים, את בני המשפחה. דבר ראשון, את דינקה, את הרעיה דינקה לבית ליברמן. את הבחורה דורית אוברבוך. ואת השלישייה, את תדהר, תמר וסמדר. וכמובן, את כל הנכדים בבקשה. ואת החתנים בבקשה. איפה החתנים? שבט גדול, אתה יודע? שבט גדול. שבט פלד. מילה אחת אולי מהנכד שאול. בשמי ובשם כל הנכדים, אתה הסבא הכי טוב שנכד יכול לבקש. ושאתה השראה שלי. אני אוהב אותך, ואני מאחל לך אושר, עם העין, יושר והרבה כושר. נוסה, פלד, בסיום ערב זה, תרשה לי להגיש לך את ספר התוכנית חיים שכאלה, ספר שיש בו הרבה מאוד שמות נוספים שלא הגיעו לידי ביטוי בערב זה. אני יושב פה כבר כמה זמן ומביט וסוקר את הקהל שנמצא כאן, את האנשים שבעצם הם סיפור חיי. כל אחד מהם נוגע בנקודה מסוימת, ואני זכיתי להיפגש ולהכיר אנשים נפלאים, שבשבילי זו הזדמנות בלתי רגילה גם להביע את אהבתי ואת הערכתי וגם את תודתי. כי נאמר שאני מקבל חלק מהדברים שאמרתי ושעשיתי, והייתי עושה את זה בלי האנשים האלה. בגדוד 52, בלי שהיה לי מ"פ ששמו משה נתיב, אני לא אמשיך הלאה. זה פשוט מדהים. והיום הוא האלוף משה נתיב במילואים. ובאמת אני מודה לכולכם. אבל מעבר לכולכם, אני רוצה להודות למשפחתי. קודם כל לדינקה, שליוותה אותי ומלווה אותי כבר הרבה שנים. ואם מישהו ישאל אותי כמה שנים, אז לי נדמה שאנחנו נשואים יותר שנים ממה שאני חי. כלומר, אני לא זוכר כמעט כלום בלי שדינקה על ידי. עם כל העוצמה שלה, וכל האצילות שלה, וכל החוכמה שלה, והסיוע, פשוט יוצא מהכלל. ובאמת אני מודה לה עד אין קץ. וכמובן לילדיי, אני חזרתי לשרת בצבא, ובעצם העול נפל על דינקה, ואני הפסדתי במידה רבה את חוויות האבהות לחיות עם הילדים האלה. ואני מבקש את סליחתם שלא הענקתי להם יותר. אבל אולי משום סיבה זאת, אני סבא כל כך משוגע לנכדים, כי אני מפצה את עצמי על מה שהפסדתי במעגל הקודם. אז באמת זאת משפחה, זה לא משפחה נפלאה, אתם נפלאים. אני מודה לכם מאוד מאוד. אני אוהב אתכם. כמו שאני חותם לחלק מכם, ברעות, עמוקה מאוד מאוד. תודה רבה לכם. תודה רבה לך. תודה רבה לך, מוסה פלד. תודה רבה לאורחים שהגיעו מכל קצות הארץ וקצות חוץ לארץ. תודה רבה לצופים בבית. ערב טוב מחיים שכאלה. תודה רבה. תודה רבה. חביבי. מה חמש שנה? לפחות 100 שנה. שלמה. להתראות. תודה. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה להכיר. What a surprise. What a surprise. Unbelievable. And I appreciate really your ability not to tell the story of New Orleans. About the second time. About the second time. We have met at New Orleans. Shimala, תודה חביבי. רגע. יוסלם. תראות חביבי. תראות.